הזה, תודה רבה. אז דומה דודי לצבי אדמו"ר אמצעי. והנה זה עומד אחר כותלנו, חולה פירוש כותלנו, בחינת הכותל ומחיטה של ברזל, המפסקת בין ישראל לאביהם שבשמיים, שכותל ומחיצה זו נקרא כותלנו, שאנחנו עשינו אותו באבונותינו. כמו שכתוב, אבונותיכם מבדילים ביניכם לבין השם אלוקיכם, ואף על פי כן הנה הוא עומד בסמוך לכותלנו ממש וכו', משום דאין הכותל הזה מחיצה מפסקת רק לגבי דידן, שאבונותינו מבדילים לנו כו', אבל לגבי עצמותו אין המחיצה מפסקת, משום דגם חושך לא יחשיך ממך כו' כנ"ל. וראייה לזה, וראייה לזה, שהרי לא אמר מחיצה של ברזל מפסקת בין אבים שבשמיים לישראל, אלא בין ישראל לאבים שבשמיים. דמשמע מלשון זה דלגבי ישראל הוא מחיצה מפסקת בינם לאבים שבשמיים. ולא שנקרא מחיצה מפסקת, אלא מפסקת בין אבים שבשמיים לישראל כלל, מטעם הנ"ל, כמשל הצבי, שמחזיר ראשו לאחוריו כולה. וזהו בחינת התלבשות ברידת רצונו וחוכמתו, שבתורה ומצוות בפועל ממש, שישראל עושים בכל יום ויום, גם כשהן משוקעים ומשועבדים, בבחינת קליפת נוגה, חומריות בעולם הזה, בתאוות שבכל מעשה ומחשבותיהם אשר לא להשם כולה. וגם אם רבים הם הוטמעו בתומת אבון, גזל ועריות, כי גבנה שמקליפות הטמאות דרה גמור, נעשה מזה מחיצה מסך של ברזל מפסיק ממש, כמו שכתוב בונתכם דים כנל, מכל מקום שורה בתורה ומצוות, שעושים דן עבירה מחווה מצווה, כמו שהיא למעלה ממש, דן מחיצה זו עוסקת לה לפניו כנל. וזהו שמחזיר ראשו לאחוריו, וגם שבורח ומסתלג מצד אבונותיהם, כמו מצד אבונותיהם, כמו גזל ושפיכות דמים, דכתיב, שמרחם. ידיכם דמים עלהו, על כן גם בפרסכם כפיכם בתפילה עלים עיניי, ואינני שומע. מכל מקום במצוות שעושים שורה, שנמשך רצונו שם בפועל, מעשי המצוות כשבת ותפילין וציצית וכאי גבנה, בצדקה וגבולת חסדים כוללת כל המצוות. וזהו השוכן איתם בתוך תומתם חולה, ושניהם אמת, דמסתיר פנים מהן כמו עלים עיניי. רק שנייה, אני אסדר את המצלמה. וזהו השוכן איתם בתוך תומתם חולה ושניהם אמת דמסתיר פנים מהן וכמו העלים עיניי חולה. ואם כל זה שוכן בתוכם בתורה ומצוות שלהם, ויש כאן דבר בהיפוכו כאחד. וכנ"ל, לפי שהתורה ומצוות הן עצם רצונו וחוכמתו יתברך, שגם בחושך לא יכשיר עוד אורם כלל חולה ודי להנבין. טוב, אנחנו נתחיל להסביר ואחר כך נמשיך, רק לפני זה אני רוצה לספר לכם סיפור. במוצאי שבת יש עניין לספר סיפור, אז אומרים שהמצווה לספר סיפור מהבעל שם טוב הקדוש במוצאי שבת, כי זה טוב לפרנסה. אז הרבי הרייץ אמר שיש בזה שלוש טעויות באמירה הזאת. לא רק מהבעל שם טוב הקדוש, אלא מכל הצדיקים, לא רק במוצאי שבת, אלא בכל הזמנים, ולא רק לעניין פרנסה זה ישוע, אלא לכל העניינים. אז בשביל זה נתנו לכם את הספר הנפלא והמתוק, פילי פלאים. דרך אגב, אמרו לי שהרב גינצבורג שליטה, כל שבת ובשבתות האחרונות, הספר הזה לפניו והוא קורא בו כל הזמן. עכשיו דרך אגב, לגבי הרב גינצבורג, אני מאוד מבקש מכם, מחר עובר ניתוח, אז שכל אחד מחר יגיד, השיעור הולך גם לזכותו, רב הצדיק, הרב יצחק פייביש, ברניה מלכה, שיהיה לו רפואה שלמה בעזרת השם. אז אני רוצה לספר לכם סיפור משהו פילי פלאים, ומהסיפור הזה לומדים המון.
נפלאות הצדיקים, זה ורדה, אז קיבלתם את הספר כמדומני. יפה. עדיף לרשום את השם שלך, שנדע, כי יש כמה אייפון. כן, זה ספר שם חיי אנשים, ויש אנשים שהפכו ממנו ליום-יום, ממש יום-יום קוראים בספר לפי, לפי הצדיקים, ברוך השם. זה את צריכה לשאול מישהו שיודע, הרב יצחק גינסבורג, זה הרב, אני אכתוב את זה. טוב, אז הנה הסיפור. מהסיפור הזה לומדים המון המון המון, למרות שזה סיפור, לא, אתם תשמעו אותו, לא נרוס לכם אותו. אז הסיפור ככה, אני מקריא את זה. טוב. אז הסיפור הוא ככה, וסיפר חותני שפעם אחת הגיע הרב הקדוש רבי ישעיהו מצ'ייחוב לבקר את אביו הרב הקדוש רבי אלישע בגרליץ, זכרו יגן עלינו, ושם בעיר היה יהודי שהיה עובד קשה לפרנסתו במחירת קרח, והיה עני מרוד, ובביתו המתינו שלוש בנות שכבר הגיעו לפרקם, ונצרח לישועה למצוא להם זיווג. וכיוון ששמע שהרב הקדוש רבי ישעיה להגיע לעיר, רבי ישעיה מצ'ייחוב, הלך למוכר הכרטיסים מהגרלה ולקח ממנו שלושה כרטיסים, שהיה הדרך שבתחילת השבוע עלה כך וכך, ועד סוף השבוע שהיה מועד ההגרלה מחירם פוחד והולך. לפי שכבר רצה המוכר להיפטר מהם. ולקח היהודי שלושה כרטיסים בהקפה כדי להיקחם לרב הקדוש רבי ישעיה, שיחל לו שאלו כרטיסים יצליחו בהגרלה. ונכנס אל רבי ישעיה, זכרו יגן עלינו, וסיפר צרתו שיש לו שלוש בנות, צריך להסיען. ואף אחד אינו רוצה להשתדך עמו, לפי שלרש אין קול. הוא ביקש שהרבי יחל לו שיצליח. לקח רבי ישעיה כרטיס אחד מהם, ואמר לו, זכות אבי הקדוש יעמוד שתצליח. הוא אמר לו, זכות אבי הקדוש יעמוד שתצליח. ואותו יהודי פשוט לא מבין בצדיקים, לא היה לו את הספר הזה, כי אחרי הספר הזה רואים את העניינים אחרת לגמרי. הוא העיז פנים ואמר, רבי, אני רוצה הבטחה, תבטיח לי. לא רק ברכה, רוצה הבטחה. נענה רבי שהיה הקדוש ואמר, אינני יכול להבטיח. רק יכולני לומר בזכות אבי הקדוש שיעמוד לך להצלחה. כך טען עמו כמה פעמים ולא הבטיח. חזר היהודי למוכר הכרטיסים. יש שני מהדורות, אני כרגע מסתכל במהדורה החדשה, זה לא משנה, זה סיפור שתכף נגמר ככה, שאחרי זה אני אגיד לכם. וטען עמו שימכור לו זאת בפחות, לפי שכבר היה סוף שבוע. והיה ויכוח ביניהם על חצי זלטה, בפולין קראו לה מטבע זלוטי, זלטה, היהודים קראו לזה. חצי, כמו חצי שקל, זה היה ויכוח, טוב, לא היה אני מרוד, לא היה לו אפילו את זה. שביקש המוכר יותר ממה שרצה הקונה לתת. והיהודי על הזה אמר לעצמו, במילא הרב הקדוש מצ'ייחוב לא הבטיח לי על כך, הוא לא הבטיח לי. ולבסוף לא קנה את הכרטיס. לא קנה את הכרטיס. בסוף השבוע נודע לו שהכרטיס עלה זכה במיליון זלטי. הפתיר חותני זצל על מעשה זה ואמר לי, ברל, מה אומר לך? שראינו היהודי הזה בליל שבת קודש, היה נראה כמי שיצא מדעתו, נטרפה דעתו.
שהיה בידו ישועה גדולה, ובגלל שלא האמין בברכה, מכיוון שלא הבטיח לאדיה, איבד כל זה, כל זאת. וזה היה מופת בלא הבטחה מפורשת. אז כמה דברים אנחנו לומדים פה בסיפור הזה, לא, המון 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 דברים לומדים בסיפור הזה. בוא נתחיל. הרב, ראשון, אנחנו יודעים שאם הוא לא שלח, סימן שהבורא לא רצה שהוא יזכה. זה אבל... אם הבורא היה רוצה, הוא היה זוכה. זה נכון מה שאתה אומר, אבל בעולם הזה יש בחירה. והבחירה גוברת. הקדוש ברוך הוא, מה ההוכחה לזה שהבחירה גוברת? רק שנייה, אני צריך לשלוח את השיעור למישהו שביקש רק שנייה. מה ההוכחה שהבחירה גוברת? התשובה לזה מאוד פשוטה. יש מצוות תעשה ויש מצוות לא תעשה. השם רוצה שנניח תפילים, השם יתברך רוצה שנקבע מזוזה, ניתן צדקה. השם יתברך רוצה שלא תגנוב, לא תרצח, לא תנאף. עכשיו, אבל יש בחירה, מישהו יכול לנאוף? כן. זאת אומרת, מה, כשמישהו עושה מצווה, הניח תפילין, אישה הדליקה נרות בערב שבת, מה היא עושה? היא עושה את הרצון של הקדוש ברוך הוא, כי הוא רוצה שהיא תדליק תפילין, והיא עושה את הידיעה של הקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא ידע שהיא תדליק. אבל כשמישהו עושה לא תגנוב, עובר, הוא גונב, הוא עובר על לא תגנוב, אז מה קורה באותו רגע? אז הוא עושה את הידיעה של הקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא ידע שהוא יגנוב, אבל הוא עובר על הלא תעשה שלא תגנוב, הוא עושה נגד הרצון של הקדוש ברוך הוא. ורק ליהודי יש כוח לעשות נגד הרצון של הקדוש ברוך הוא. לגויים יש שבע מצוות בני נוח, ואיך להתנהג עם יהודי. זה מה שיש להם בחירה. מעבר לזה אין להם בחירה. אז יוצא, אז לגבי הסיפור הזה שלנו, היה לו, מהקדוש ברוך הוא היה לו אפשרות לזכות, כי עובדה שהקדוש ברוך הוא הוביל אותו לצדיק, עובדה שהקדוש ברוך הוא הביא אותו לצדיק. אבל... הרב, אני חושב שהגויים המזכירים, יש להם רק שבע מצוות בני נוח, וגם את זה הם לא עושים. נכון. רוב רובם אפילו לא יודעים את המצוות, הרב. נכון. הרמב״ם כותב שזה מוטל עלינו. הרמב״ם כותב שזה מוטל עלינו ללמד אותם. תן עלינו הרב, מותר לו לבאדם שרוצה לבוא ולשמוע. קודם ללמד יהודים תורה, אחר כך ללמד אותם. לא, לא, צריכים ללמד אותם, מי ששומע, שומע, מי שלא. גם עם יהודים זה ככה, מי ששומע, שומע, מי שלא שומע, לא שומע. אנחנו מלמדים, מי ששומע, שומע. אז עכשיו לעניין הבחירה, תקשיבו טוב טוב. אצל צדיקים, והסברתי לכם את זה, והרבה אחרי שאתם תקראו את הספר הזה מתחילתו ועד סופו, 770 פעם בעזרת השם, אז בעזרת השם לא טיפלו בדברים כאלה. למה? כי יהיה לכם ברור שיש פה כמה דברים. דבר ראשון צריך לדעת, גם הרבי אמר את זה, וגם צדיקים אחרים אמרו את זה, בלשונות אחרים. הם אמרו שמה זה אמונת צדיקים? מה זה ברכה של צדיק? ברכה של צדיק זה גשם. אז אם יש לך שדה, ויש לך כרם, ויש לך פרדס, אז הגשם מרווה את ה... את העצים ואת התבועה וצומח. אבל אם אין לך אמונת חכמים, אז נכון, יפה, כל הכבוד, מתגשמת הברכה. אבל אם אין לך אמונת חכמים, זה כמו שהגשם יורד במדבר. אז אם ירד המון גשם במדבר, מה יצמח? חול, זה מה שיצמח, חול, זהו, חול. חול וגמלים. מגמל קטן יצמח גמל גדול. זה מה שיצמח. אז באמונת חכמים, צריכים אמונת חכמים. אני מכיר מישהו שהוא הלך לאדמור מרחם סטריפקה, והוא היה רואה אצלו מופתים מופלאים, אדמור הקודם, זה צדיק קדוש ברוך הוא, אבא של הרבי הזה, מופתים מופלאים. ואחד החסידים, שהוא עשרות שנים חסיד של הרבי,
אז הוא אומר לו, איך זה, זה בא אליך הרבה, והוא רואה כל כך הרבה מופתים מהרבה, ואנחנו עשרות שנים חסידים של הרבה, לא רואים את המופתים האלה. הוא ענה לו את משפט אחד, תלוי באמונה. תלוי באמונה. זה הסיפור שסיפרנו לכם פה. אם אתם צריכים לדעת בצורה הכי ברורה, מי יודע מוחלט מה טובתנו המוחלטת? אני על הטובה שלי או הצדיק על הטובה שלי? מי יודע יותר טוב על הטובה שלי? הצדיק. הצדיק יודע יותר טוב ממני. הוא לא רואה, הצדיקים, כבר הסברתי לכם את זה שהצדיקים לא רוצים. יפה, כל הכבוד. יפה. אז הצדיקים לא רוצים שהם ידעו שהם עשו את המופת. למה? אני הסברתי לכם למה. כי זה לעומת זה ברא הקדוש ברוך הוא את העולם. כל מופת שצדיק עושה, עשית רחם מקבלת את אותו מופת. דוגמה, אם צדיק עשה תחיית המתים, אז איזה שייח ערבי או איזה כומר או איזה טומאה אחרת יוכלו לעשות תחיית המתים. כי זה צריך שיהיה שווה בחירה. אז הצדיקים יודעים את זה, אז מה הם עושים? מחביאים את הניסים שלהם. לדוגמה, איך הרבי הכביא את הניסים שלו בנושא של רפואות? אז היה דוקטור זליגזון בשכונה, ומישהו בא לרבי, והרבי נתן לו ברכה לרפואה שלמה, אבל אמר לו, לך לדוקטור זליגזון, הוא היה מגיע לדוקטור זליגזון, ואומר לו, הייתי אצל הרבי, והרבי ברך אותי ברפואה שלמה, ואמר שאני אבוא אליך. ואז דוקטור זליגזון היה נותן לו פלצבו, או נותן לו איזה אקמול או משהו, ומהמחלה שמקבלים עליה כימותרפיה, מהאקמול היו מבריאים. למה הרבי הלביש את זה? כדי שיהיה בחירה להגיד שדוקטור זליגזון הוא זה שריפה, למרות שזה שטויות והבלים, זה הרבי ריפה, רק הרבי לא רצה לבטל את הבחירה מהבן אדם. עכשיו, הייתה גברת אחת, שהיה לה מחלה קשה ביותר, והיא הלכה לרבי, והרבי ברך אותה רפואה שלמה, ואמר לה, לכי לדוקטור זליגזון. והיא הלכה, והתחיל טיפול, היא לא אמרה לו שהרבי שלח אותה, והתחיל טיפול, וטיפול, וטיפול, ולא רק שלא הסתדר, החמיר. אז היא אמרה לדוקטור זליגזון, אני לא מבינה, אתה כבר מטפל בי חודשים, המצב שלי מחמיר, איך זה? אני הייתי אצל הרבי, הרבי ברך אותי, והוא אמר לי ללכת אליך. מה, היית אצל הרבי? נתן לה אקמול עבריה. אז צריך לדעת שהצדיק, ואותו דבר עם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יודע מה טוב לנו יותר משמה שאנחנו יודעים בשבילנו. מי יודע יותר טוב מה טוב לנו? הקדוש ברוך הוא אנחנו. מי יודע יותר טוב מה טוב לנו? גם על הקדוש ברוך הוא אנחנו שואלים שאלות. כל אחד יסתכל על עצמו. הרב היה איזה אחד אצל הבן של הבבא סאלי, איך קוראים לו? רבי ברוך. ברוך, מאיר יכול להיות. מאיר זה, רבי מאיר, כן, בבא מאיר, הוא היה קדוש כן. שלו. אז הוא היה, הוא היה, הוא היה, הוא גם היה צדיק, אני פשוט לא זוכר את השם שלו. והוא היה, הוא נסע לבלינסון, וראו שיש לו, לא עלינו סרטן בריאות. עדיף לא להגיד, עדיף לא להגיד. את המחלה, היה לו את המחלה בריאות. הקיצר הוא הלך לצדיק, שהוא היה מקורב אליו, והצדיק אמר לו, תשמע, תלך אליהם אחר, הם רצו לעשות לו ניתוח, להוריד לו את הריאות, את האחד הריאות. אז הצדיק אמר לו, תלך מחר, תבקש שם לעשות צילום עוד הפעם. אז הוא הלך, וזה היה בשנות ה-70, אז בית חולים בלינסון אמר לו, תשמע, אתה רוצה לעשות צילום, תעשה את זה על חשבונך, הפעם הצילום היה יקר, אתה יודע. אז הוא עשה את הצילום, אשתו היום ראשי משלמת, הם עשו את הצילום, ושיוצאת מקבל את הצילום, אתה יודע, פעם היו הולכים עם הצילום לרופא. היא מסתכלת על הישן, היה הכל שחור. היא מסתכלת על החדש, היא רואה שהכל לבן, ויש רק נקודה קטנה קטנה שחורה. אז היא מגיעה עם זה לרופא, נותנים לו. כמובן היא אמרה לו לבעל שהיא לא רואה, שהיא רואה שהכל לבן, אז הוא אומר לה, מה נהיה תרופה, אבל במרוקאית הוא אמר לה את זה. אז הם הגיעו לרופא, והרופא אמר להם, לא יכול להיות שזה הצילום שלכם, כנראה טעו בצילום. אז הוא מתקשר לרנטגן, הוא אומר לה, אולי הוא טעה בצילום, אבל לא, זה הצילום של הגבת, זה אומר, טוב, אני שולח אותו עוד אחד, עשה לו צילום חדש, וגם בצילום החדש אותו דבר. אז הוא אומר להם, איפה הייתם? לא יכול להיות הרי. זה לא הגיוני מה שהולך פה. אני עוד לא ראיתי צילום שמי שחור הופך ללבן. נכון. צריך לדעת בצורה הכי ברורה,
כמה והדבר הזה זה לא הולך רק על הצדיקים שחיים, הלכת על צדיק, למשל רבי דוד וחצרה, הרב מרחם סטריפקי, זה לא הולך רק על צדיקים האלה, הצדיקים שנפטרו כבר כמו רבי שמעון בר יוחאי וכמו הצדיקים שהם יכולים לפעול לנו ישועות עד בלי די, כי עוד יותר, הרבה יותר ממה שצדיק שבחיים יכול לפעול לנו. אלא מה? יש לנו כמה דברים. דבר ראשון, אנחנו, יש לנו את הנפש הבהמית שמבלבל לנו את הראש. אולי הצדיק לא הבין אותי, אולי לא הבין מה אמרתי, אתה לא צריך לדבר בכלל. אתה נכנס, רק הצדיק רואה את כל מה שיש לך. אם יש למישהו מחלה, הוא רואה את זה. אם יש למישהו בעיות בפרנסה, הצדיק רואה את זה. וכמובן יש עניין לבקש, כי כמו שמתפללים, שיש עניין לבקש מהשם יתברך, מה השם יתברך לא רואה שמישהו צריך רפואה שלמה? בטח שהשם יתברך רוצה, אבל השם יתברך מתאווה לתפילתן של צדיקים. קדוש ברוך הוא מתאווה לתפילה, פתאום מישהו עושה לך משהו. פתאום איזה, תתפלל, וגם תתחזק באמונה וביטחון, וגם תפנה לצדיק. כי מה שהצדיק יכול לפעול לך, סנגוריה בשמיים, אתה אלף גלגולים לא יכול לפעול. מה שהצדיק יכול לפעול לך, אבל צריך תמיד לזכור דבר אחד פשוט, אפילו כשאתה הולך לצדיק, אם חי ואם בחיי החיים היינו לציון של הצדיק, הצדיק החי, נגיד לטנה או לאיזה, לאריזה, לא משנה, לכל צדיק. צריך לזכור דבר אחד פשוט, שלעושה נפלאות גדולות לבדו כי לעולם חסדו. הכל זה השם יתברך עושה לך את הישועות. אלא מה? יש לך סנגור. יש לך סנגור. לא לטעות שאתה הצדיק פועל. הצדיק פועל בתור סנגור, אבל מי ששולח את הישועה זה הקדוש ברוך הוא. אבל הקדוש ברוך הוא גם זה שברא את הצדיקים. הקדוש ברוך הוא גם ברא את זה שנוכל להאמין בצדיקים. אז מי שלא מאמין בצדיקים, הנה הסיפור לפניכם. הנה הסיפור לפניכם. כאילו שזה משנה איזה כרטיס הוא ייקח. הצדיק פועל את הישועה, זה מתלבש דרך הכרטיס הגרלה. ואם אין אמונה, אז לא קונים את הכרטיס. נכון, דרך הצדיק, אבל זה הקדוש ברוך הוא. אז אם אין אמונה צדיקים, אז יאמינו בהשם ומשה יעבדו. אז אם אין אמונה צדיקים, אם אין אמונה צדיקים, אז מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? לא צמח הישועה? אתה אשם. מה אתה רוצה? וכמה שהאמונה... נכון, יפה. הרב, צריך להאמין, אתה יודע, זה לא קל להגיד להאמין. שתי אנשים הלכו, שתי זוגות הלכו לרבי, אמר להם שהם עוד השנה ילדו, אחד הלך קנה אחרי שהרבי אמר הגלה. אתה נענו גוסמנקה, פתח איזה משהו, שאני לא עשה כלום, חיכה. נכון, נכון, נכון. אז באמת, הנקודה היא להתחזק באמונת צדיקים. וזה בשביל זה נתת לכם את הספר שלנו, תקראו אותו אבל. תקראו אותו. זה ספר שמחיה את הבני אדם, זה ספר שאין בו טבע, אין טבע בספר הזה, אין טבע. הטבע שבור לגמרי. יש רק את הטבע של הצדיקים, חוץ מהטבע של הצדיקים, ומה זה הטבע של הצדיקים? ניסים. הטבע של הצדיקים זה ניסים. אין טבע בספר הזה, לא קיים הטבע. עכשיו עוד דבר. אנחנו לומדים חסידות. פה, במאמר הזה שדומה דודי לצבי, מה הוא דיבר בפרק הקודם? אמנם עבר קצת זמן מה שלמדנו. מה הוא דיבר? הוא דיבר שיש אסתר בגילוי. אסתר למי? לנו. גילוי למי? לקדוש ברוך הוא ולצדיקים. גילוי. עכשיו, מה קורה כשאתה לומד חסידות? כשאתה לומד חסידות, אתה בגילוי. אין אסתר. כשאתה לומד חסידות, אתה בגילוי. אין אסתר. אין אסתר. אז איך אפשר לא ללמוד חסידות? כי האסתר הוא שקר. והגילוי הוא אמת. אז ברגע שאתה לומד חסידות, ואותו דבר בסיפורי צדיקים דרך אגב, כי בסיפורי צדיקים זה האמת. מה שהצדיקים פועלים ליהודי זה האמת. ומה שיש לו מחלות וחוסר כסף, פרנוסה ובעיות עם הילדים ושלום בית וכזה, זה הכל סתרה אחלה. מה זה שמישהו חולה? לא מדברים על צדיקים, כבר הסברנו את זה פעם.
מה זה שמישהו חולה? מישהו חולה, הפירוש של זה הוא, שזה מסתרה אחרה. מעבירות שעשה, בין בגלגול זה, בין בגלגול קודם. מה שאין כן המחלות של הצדיקים, זה לא, זה לא, זה לא מסתרה אחרה, זה מקדושה. כיסורים רוממים, מזכחים. אז הצדיקים, האיסורים שלהם זה לא מסתרח, אבל צדיק, האיסורים שלנו, כתוב על הבח, על הבית חבש, הבית חדש, רבי יואל סירקיס, אתם יודעים איזה צדיק הוא היה? חודש לפני שהוא נפטר, קיבוט האש בגיהנום. אין אש, אין אש. חודש. למה? כי כל תפילה, כל מצווה שהוא היה עושה, הוא היה מתכונן אליה חודש מראש. אתרוג, כבר בתתווה ולול, היה מתכונן לתתווה ותשרה. חודש מראש, מצות חודש מראש, פורים חודש מראש, הכל חודש מראש, אז מידה כנגד מידה, סגרו את הגיהנום חודש לפני שהוא הסתלק מן העולם. עכשיו שהוא הסתלק מן העולם, לקחו אותו לגן עדן. אז הוא שאל, מה, וצדיקים אחרים לוקחים גם ישר לגן עדן, או שולחים אותם דרך הגיהנום? אז אמרו לו דרך הגיהנום, אז הוא אמר, אז למה אותי אתם לא שולחים דרך הגיהנום? אמרו, לא, לא, אתה לא שייך, אתה בדרגה כזאת שלא שייך דרך הגיהנום. הוא אמר, אין דבר כזה. אם ככה יש צדיקים שדרך הגיהנום, גם אני דרך הגיהנום. מה יכולים לעשות? צדיק כזה, מה יגידו? לא, הוא עבר בגיהנום והוציא אלפי אלפי נשמות, כמובן הגיהנום מחובה, אין שם, לא סובל שם, הוא סובל מלראות את המסכנים ששם, מזה הוא סובל. מה זה, הרב, איזה צדיקים עוברים דרך הגיהנום והוא, מה? יש צדיקים, תכף אני אספר לך עוד סיפור. דרך הגיהנום? לא, מה פתאום. אז איזה צדיקים הרב מדבר? יש צדיקים, תכף אני אספר לך. היה, תכף נגיע לזה. יש בחינות בזה, יש בחינות שצדיקים הם ישר לגן עדן, ויש בחינות, תכף תשמעו. אז הוא היה ישר גן עדן, הבית חדש, רבי יואל סירקיס. אבל הוא למה אמר, מה פתאום? מה, הצדיקים הולכים לגיהנום? גם אני רוצה. הוא הלך לגיהנום ואמר, כל התא הזה, החוצה החוצה יחד איתי, הלך זה, כל מי שפה החוצה החוצה, הלך עם עשרות אלפי נשמות לגן עדן. הבנת למה הוא הלך לגיהנום? הוא לא הלך לגיהנום... לראות מה נשמע, לטייל, לראות את פריז, לראות את היוטיוב. לא הלך לגיהנום לראות את היוטיוב. הוא הלך לגיהנום לראות, להציל את מי שראה את היוטיוב. עכשיו, יש סיפור תכף נזכר בשם שלו, שנייה אחת. טוב, צדיק, תכף אני אזכר בשם שלו, פרח לי. אריה לייב סארס, אמא שלו קראו לו שרה. אתם יודעים למה. אמא שלו, סיפרתי לכם, אבל יש פה חדשים, אני מספר עוד פעם. אמא שלו הייתה בחורה בת 18, יפהפייה. יפהפייה. והבן שלה פריץ יום אחד עבר שם, לאבא שלה היה ברוך השם, אז לאבא שלה היה קרצ'מה, באים גויים ושותים משקה, והיא הייתה שם, והבן שלה פריץ פתאום רואה את הנסיך, פתאום רואה אותה יפהפייה, אמר לאבא שלו, רק איתה אני מתחתן. וממש נהיה חולה מזה שרוצה להתחתן איתה. טייבה. אז הפריץ מופיע לאבא שלה ואומר לאבא שלה, הבן שלי רוצה להתחתן איתה. והוא תהפך לעשירה וגם אתה תהפך לעשיר, ואם לא תיתן אותה אז אני מוריד לך את הראש. לאבא אומר. עכשיו בדיוק באותו זמן עבר שם זקן בן 80, אפילו אולי יותר, 70, 80. והוא שמע את הגזרה הזאת, אז הוא אמר לאבא של הבחורה, הרי אישה נשואה, הוא לא ייקח, הוא רוצה...
אז אני מוכן, אני מוכן להתחתן איתה. בן אדם בן 80 עם בחורה בת 18. אז שאלו אותה, את מוכנה? היא דיברה איתו כמה מילים, והיא הסכימה. מי זה היה הזקן הזה? מי היה הזקן הזה? אליהו הנביא. לא, אבל קרוב. מילה מדבב צדיקים שבדור, הוא היה מילה מדבב צדיקים של הדור, והוא הבטיח לה שאם היא מתחתנת איתו, יהיה להם בן שער את כל העולם כולו. גם היה מילה מדבב. רבי לייב סרס, אמא שלו שרה, סרס זה הבן של שרה, והתחתנה איתו, ולמחרת הפריץ בא לקחת אותה לזה, לחתונה עם הבן שלו, אז אבא שלו אומר, אתה יודע, הבת שלי השתגעה לגמרי, היא הלכה להעיר והתחתנה עם יהודי בן 80. אז הפריץ שמע את זה, אמר, מה? טורפת זאת, טוב שהבן שלי לא לקח אותה, איזה קוקולוקו, מה זה משוגעת זאת, התחתנה בת 18 עם מישהו בן 80. ומזה נולד רב לייב סרס. עכשיו, רב לייב סרס, הוא היה קדוש עליון. אז הוא... הרב, בשביל זה במדינות ערב היו מתחתנים את הילדות מוקדם, כי המוסלמים לא מתחתנים עם נשואות. כן, נכון. אנשים חושבים שזה כאילו, שסתם הכריחו את הנשים, את הילדות להתחתן בגיל צעיר, לא סתם. המוסלמים יכלו לבוא לחטוף אותם. חטפו. ברור. זה הסיפור של סוליקה. אז יש הרבה סיפורים כאלה. אז הוא עסק הרבה בפדיון שבועים בעולם הזה. היה הולך ופודד שבועים, משלם כסף, אוסף מהיהודים, ופודד אותה, את היהודים ממוות, כי למה ממוות? כי מי שלא שילם, זרקו אותו לבור, ואם היהודים פדו אותו טוב, ואם לא עומד בבור. אז הוא הגיע לעולם האמת, אז לקחו אותו ישר לגן עדן, בלי גיהנום. אז הוא מעצמו רץ לגיהנום. הוא מעצמו רץ לגיהנום. אז מיד אמרו, מה כזה צדיק בגיהנום? לחבות, לחבות, לחבות את הזה, לחבות. מיד לחבות. אמרו לו, צא, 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 צא. זה לא המקום שלך. צא, צא מיד, צא מיד. לא יוצא. הוא לא, מה אתה רוצה? מה אתה מחפש בגיהנום? זה לא המקום שלך. הוא אמר, אני בחיים שלי עשיתי פדיון שבועים, זה גם מה שאני עושה פה. אז לא ידעו מה לעשות איתו, אז שאלו את הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא אמר, כמה הוא פדה בימי חייו? 200 שבועים, מותר לו להוציא 200 מהגיהנום. מידה כנגד מידה, הוציא 200, מותר לו להוציא 200. אז אמרו לו, אתה מותר לך להוציא 200. הלך למדור הראשון, הוציא 200. הלך למדור השני, הוציא 200. יש שבעה מדורים. כל מדור הוציא 200, זאת אומרת, עם 1,400 נשמות, הוא נכנס לגן עדן. אז זהו. אז יש צדיקים שלא רק בעולם הזה אכפת להם מעם ישראל, מוסרים נפש על היהודים פה. ועל איזה יהודים? על יהודים שחוטאים. זה הפרק שאנחנו לומדים. על מי הם מוסרים נפש? על יהודים שחטאו. הם לא צריכים להציל את הלמד וו צדיקים. הם מוסרים נפש על יהודים שחטאו, ויש כאלה שחטאו עבירות קשות ביותר. נכון. יש כאלה שחטאו עבירות קשות ביותר, תכף נראה, הוא כותב את זה פה, עד נורא אמצעי. ועם כל זה, עם כל זה יש להם אהבת ישראל מופלאה, ואז הצדיק שהוא... כן, אבל כל החוכמה היא לא לאהוב את הטובים, החוכמה היא לאהוב את הלא טובים. זה לא חוכמה לאהוב את הרבה, חוכמה לאהוב את היהודים שחוטאים. זה החוכמה. מה כן, מה? מה? לא, מה?
מישהו, הרמקול שלו פתוח, אם אפשר בבקשה לסגור. תסגור אתה, רב. אני סוגר ופותחים. כנראה ילד. בואו לך משחקים. לא, אין לי בעיה, אין לי בעיה רק. טוב. טוב, אז ככה. צריך לדעת שצריכים להתחזק מאוד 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 באמונת צדיקים. דרך אגב, לכל הצדיקות והצדיקים שנמצאים אצלנו בשיעור הזה, אנחנו עובדים על ספר, על סיפורים מופלאים מהרבה, ויש פה כמה שיש להם סיפורים מדהימים, אז שיתחילו כבר לעבוד על הסיפורים האלה, להעלות את זה על הכתב ולשלוח לי את זה באימייל, כדי שנוכל לשלב את זה בספר. זאת אומרת שיש סיפורים חדשים שאף אחד עוד לא מכיר בספר, בעזרת השם יתברך. אז מי שיש לו סיפור מהרבה, בבקשה להעלות את זה על הכתב ולשלוח לי את זה באימייל, שנוכל לשבץ את זה, שנוכל לשבץ את זה בספר. אז צריכים לדעת בצורה הכי ברורה, שצריכים להתחזק מאוד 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 בעניין של אהבת אמונת צדיקים. לא, זה ספר שיהיה בנוי על האדמו"רים. הבעיה הרב, זה כל הצדיקים דמי, יש צדיקי דמי, אלה עושים נזק בלתי בל יתואר. נכון. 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 אתה יכול להשתיק ככה שלא יהיה בכלל אפשרות לדבר. אני לא יודע איך עושים. לא, אבל אז זה משתיק את כולם, לא? אתה משתיק כולם ואף אחד לא יכול לדבר. לא, אבל אני רוצה שאנשים ידברו. ברין הודיה, בבקשה, תסגרי את המיקרופון. אילנה, אם את יכולה, תתקשרי אליה. טוב, אז אנחנו חוזרים לאדמו"ר האמצעי. אז צריך לדעת שצריכים להתחזק חזק מאוד מאוד באמונת צדיקים, כדי שלא יקרה מה שקרה פה. הצדיק רצה לעזור לו. הצדיק רצה לעזור לו, רק הוא עם החוסר אמונה שלו. צריך לזכור, הצדיק רוצה לעזור לך, מה אתה חושב? הוא רוצה לעזור לך יותר מה שאתה רוצה לעזור לעצמך. אותו דבר קדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה לעזור לנו. הרי כל מה שקורה לנו לא טוב בחיים שלנו, זה שטרי חובותכם. זה בגלל המעשים שלנו. והקדוש ברוך הוא רוצה להוציא אותנו משם, אבל יש לנו כל מיני התחשבנויות. יש אנשים שחושבים שאם יבואו לשם, יהיה להם טענות, הקדוש ברוך הוא ישמע את הטענות שלהם ויגיד להם, טעיתי. אין דבר כזה. כשאתם מגיעים לשם, רואים מה שעשינו, ברוך השם. זה לאו דווקא אמונת צדיקים, זה ברוך השם. אז צריך לדעת שכל הטענות שלנו זה רק כלפי עצמנו, כי זה שטרי חובותכם. אז כל מה שקורה לנו בחיים זה רק כלפי עצמנו. זה רק כלפי עצמנו, הטענות. צדיק השם בכל דרכיו, חסיד בכל מעשיו, חסיד. מה זה חסיד? לפני משורת הדין. קדוש ברוך הוא אוהב אותנו, אבל מה לעשות שאנחנו עם העבירות שלנו בורים מזיקים? המזיקים האלו הם אלה שפוגעים בנו.
ואחרי זה יש לנו תלנות כלפי הקדוש ברוך הוא. מה אתה רוצה? לעשות עבירות, ושהקדוש ברוך הוא יוותר את העבירות שלך. לא עובד ככה. זה עובד שאם עושים תשובה הוא מבטל. אבל אם לא עושים. ולמעשה גם כשאתה עושה תשובה, אתה מבטל את המזיקים האלה, לא הקדוש ברוך הוא. הוא בנה את המערכת ככה, כשאתה עושה תשובה, אתה מבטל את המזיקים, לא הקדוש ברוך הוא. הוא ברא את המערכת שאתה קובע. אתה קובע. אז מה אתה מתפלא שבא ככה או אחרת? מה אתה מתפלא? למה הגענו לנושא הזה? כי זה הפרק. תכף תראו על מה מדובר פה. ואם כל זה הקדוש ברוך הוא בהרת פנים אלינו, עם כל העבירות שלנו, ועם כל התומעה שלנו, ואפילו עבירות של שלוש קליפות הטמעות, אם כל זה הקדוש ברוך הוא איתנו. איך? בתורה ומצוות שלנו. רשעים מלאים מצוות כרימון. אז בואו נלמד הפרק, את החלק שיקרנו. וזהו, הנה זה עומד אחר קטלנו. כך כתוב, כהמשך לשון הפסוק המוזכר בתחילת המאמר, דודי לצבי, הנה זה עומד אחר קטלנו. רק רגע, מי זה כתב פה? לא ראיתי, שנייה אחת. נכון, ודאי צריך להתקרב, אבל תכף תראו שגם עם העבירות הקדוש ברוך הוא קרוב אלינו, תראה עוד כמה שורות. למרות העבירות שלנו הקדוש ברוך הוא קרוב, דומה דודי לצבי שמפנה את הראש, הצבי מפנה את הראש. אז הוא אומר, והנה זה אומר אחר קטלנו. פירוש קטלנו הוא בחינת הכותל מחיצה של ברזל המפסקת בין ישראל לאביהם שבשמיים. מי זה קטלנו? זה, תכף הוא יגיד את זה עוד כמה שורות, זה הכותל שאנחנו בנינו. לא הקדוש ברוך הוא, ברוך הקדוש לברוך הוא לא בורא קטלים בינו לבינינו. אנחנו על ידי העבירות שלנו, בנינו קוטלנו, בנינו על ידי העבירות, מחיצה של ברזל המפסקת בינינו לבין אבינו שבשמיים. תכף נראה שיש שתי מחיצות. יש מחיצה לא של ברזל, עוד כמה שורות, ויש מחיצה של כן ברזל. יפה, זה בדיוק הקליפות, כל הכבוד לעדן. זה בדיוק הקליפות, הקוטלנו הזה זה הקליפות, בדיוק. אז למה זה נקרא קוטלנו? כי אנחנו בנינו אותו על ידי העבירות שלנו, הסתרה אחת שלנו. אז זה לא קוטלו של הקדוש ברוך הוא. אז הקוטלנו הזה מסתיר לנו על ההערה של השם יתברך, זה אסתר, מה שלמדנו בפרק הקודם. כשלומדים חסידות, אין אסתר, אין הסתרה. כשאתה לומד חסידות ושאתה לומד סיפורי צדיקים, נפלאות הצדיקים, או כל ספר של צדיקים, אז אין קוטלנו, אין קוטלנו. וגם כשאתה הולך לצדיק והוא פועל לך ישוע, אז אין קוטלנו. אין קוטלנו, כשאתה לומד חסידות, אין קוטלנו. אלא הקוטלנו הוא שמה שאנחנו כלפי הקדוש ברוך הוא, אנחנו באסתר, כמו שיחקתי היום עם הנכדים. איפה סבא? הנה סבא. אז יש סבא או אין סבא, תחליטו. סבא כל הזמן באותו מקום. על הקוטלנו זה הבעיה, העבירות. הקוטלנו זה הבעיה, העבירות שלנו. זה הבעיה. אבל מצד הקדוש ברוך הוא אין קוטלנו בכלל. זה רק מצידנו יש קוטלנו, אבל מצד הקדוש ברוך הוא אין קוטלנו. אז תכף נראה שזה נושא הפכים בנושא אחד. כי יש קוטלנו מצידנו, ועם כל זה שאנחנו בקוטלנו, בתוך העבירות, עם כל זה יש הערה של הקדוש ברוך הוא, זה נושא הפכים בנושא אחד, כמו הצבי שבורח, אבל מפנה את הראש אחורה. אז אומר, קוטלנו, פירוש קוטלנו, הוא בחינת הכותל ומחיצה של ברזל המפסקת בין ישראל לאבים שבשמיים. זה בגמרא כתוב. שכותל מחיצה זו נקרא קוטלנו, שאנחנו עשינו אותו F במה? באבונותינו, כמו שכתוב, אבונותיכם מבדילים ביניכם לבין השם אלוקיכם. למה אנחנו עושים ככה? כי כל אחד מאיתנו יש לו נפש בהמית ונפש אלוקית, יצרה רע, רק שנייה. והרבה פעמים אנחנו מעדיפים את הנפש הבהמית, כי הנפש הבהמית זה תאוות, זה לאכול, מה שמותר, מה שאסור,
לראות מה שמותר, מה שאסור, להגיד מה שמותר, מה שאסור, לשמוע מה שמותר, מה שאסור. אתם יודעים שכל אחד מאיתנו, כל אחד מאיתנו תלמיד חכם גדול במוסר, נכון? באיזה מוסר? על השני. הוא תראה מה הוא עשה, תראה מה היא עשתה, תראה, תראה, תראה. אבל זה לא חוכמה להגיד על השני, חוכמה להגיד עליי. תראה מה הוא עשה, הוא עשה, תראה מה הוא עשה. כולנו גדולי המוסר על השני, על הבעל שלנו, על הילדים שלנו, על האישה שלנו, על החברים שלנו, על העובדים שלנו, על המעבידים שלנו. כולנו גדולי המוסר. כן, הגמל רואה רק את הגבנת של הזה מבאר שבע. הגמל רואה רק את הגיבנת של הגמל השני, הוא לא רואה את, לא רואה את הגמל, את הגיבנת שלו. שום גמל לא ראה גיבנת בעולם. אז עדיף לנו, להפסיק להיות גמל. אל תהיו כסוס כפרת דנבין. כמו גמל, גמל. גמל רואה את הדבשת של השני, ואם לגמל השני יש שתי דבשות, אתם יודעים, יש בטיבט שם גמלים עם שתי דבשות, אז הגמל רואה, וואו, שתי, למדנו על זה לא להעיר לשני. למדנו את זה בפרק של אדמור הצמח צדק באהבת ישראל ולא לשנוא את ישראל, למדנו את זה, בטח לא להעיר לשני. להעיר, כן להעיר לשני, לאיזה שני זה, לשני הזה. שהנפש האלוקית תעיר לשני. לנפש הבהמית. הנפש האלוקית תאיר באלף ובעין לשני. כבוד הרב, אפשר שאלה בבקשה? בטח. סליחה על הדקדוק שלי עדיין, אבל אני זוכר היום יום, אם אני לא טועה, זה היה עם רבי רש"ב. הוא אמר ככה שיש מידה אחת מעניינת מאוד ליהודי, שהוא לא יכול להצדיק את עצמו, אבל הוא יכול להזיק כל יהודי שני, כאילו הוא רואה כל זמן בתמיד גבנת שלי, וזה מידה של יהודי, ולפעמים מוסר את עצמי זה יותר מדי. מה לעשות? לעשות ככה, תקשיב טוב, זה, כמו שאמרת זה נכון מאוד. דבר ראשון, ביקשו פה שנגיד לעילוי נשמעת, נגיד לעילוי נשמת, אז הנה נראה את השם רגע אחד, בזה, שנייה, לעילוי נשמת אהוד בן רות, שנפטר. טוב, בוא נסביר את הדבר הזה. מה שאמרת זה נכון מאוד, אבל זה רק חצי. למה? כי אם האדם מסתכל רק על המגרעות של עצמו, אם אדם מסתכל רק על המגרעות של עצמו, הוא ייפול. זה עצה של היצר הרע, כדי להגיד לו, אתה אבוד, אין לך צ'אנס, כמו שמישהו אמר לי ביום שישי, טוב, אם במילא אני הולך לגנום, אז אם ככה לפחות נהנה מהעולם הזה. אין שטות יותר גדולה מזה, למה? מה, אם אדם הולך לקבל מכות עם שוט, אז יגיד, לא תתנו 39 מכות, תנו 39 מיליון מלכות. איזה צורת חשיבה זה? איזה צורת חשיבה זה? תיתן מיליון פעמים. נכון. תיתן מיליון פעמים יותר. אז צריך אדם להתבונן בשני דברים, תקשיב טוב. זה לא אני אומר, זה כתוב בחסידות, כתוב ביום יום. אדם צריך להסתכל בשני דברים, אחד במגרעות של עצמו. סתם דוגמה, נגיד אחד יודע שקשה לו בזנות העיניים. לא תטור חם וחם וחם נחם, שאתם זמים אחריהם. אז לעשות תשובה על מה שיסתכל, ועכשיו להשתדל. ומצד שני, לדעת את המעלות של עצמו ולהגביר אותם. סתם דוגמה, נגיד אחד הוא, נגיד הוא מקבל כיבוד אביהם מופלא מאוד. אז עוד יותר. זאת אומרת, צריך להתבונן בשני הכיוונים. גם בצד של המעלות שהקדוש ברוך הוא נתן לך, לא ממך המעלות האלה. הקדוש ברוך הוא נתן לך את המעלות האלה. מצד שני, לראות איפה שהוא נופל. אז משהו במעלות, להתבונן, כדי לעשות עוד יותר.
אז עוד יותר כיבוד אב ואם. ומה שבא, משהו חלש בו, אז לחתוך, לחתוך, לחתוך. בסדר, הוא לא חותך את המאה אחוז. הוא לא חותך את המאה אחוז. הוא חותך, סתם דוגמה, אתן לכם דוגמה. נגיד, אני מכיר מישהו שהוא כל כך משקר, כל העולם יודע שהוא משקר חוץ ממישהו אחד. מי זה? אז זהו. הוא עצמו לא יודע. הוא כל כך משקר שעל דברים שאפילו לא צריך שקר עליהם הוא משקר. גם על זה יש היום. זה סתם דוגמה, נגיד איזה מכונית מפוארת, אתה יודע איזה מכונית מפוארת, ראיתי צבע אדום, אבל היא שחור. למה צריך מה, מפוארת, מה זה מעלה ומוריד הצבע במכונית, אם זה סתם דוגמה. מה זה מעלה ומוריד אם זה שחור או אדום. מרוב שאדם כל כך רגיל לשקר, והוא כבר, כל העולם כבר יודע שהוא משקר. אז הוא, כשהוא משקר, היחידי שמאמין זה הוא. זאת אומרת שהוא במצב מאוד קשה. במצב מאוד קשה שהוא כבר משקר את עצמו. כי כשאדם משקר, הוא יודע שהוא משקר. איך שהוא משקר, הוא יודע שהוא משקר. אבל אם בן אדם כבר כל כך בתוך זה, אז מה עושים? מה עושים? אז נגיד אחד אלף פעמים ביום משקר. אלף פעמים ביום משקר, אז מה יעשה? הוא יכוון על פעם אחת ביום, פעם אחת ביום, עכשיו אני הולך שקר, עכשיו אני לא, מתוך האלף שהוא משקר ביום, עכשיו הוא עובד על עצמו על אחד. ועכשיו הוא הולך שקר, לא משנה מה, לא חשוב איזה שקר, איזה סוכריה חצי מטר גודל, אבל היא חצי סנטימטר. אז אתה יודע מה אני אגיד חצי סנטימטר? לא משנה מה הוא משקר. אז הוא פעם אחת ביום, אז הנה כבר מתוך אלף הוא רק 900, אז הוא עבד על עצמו פעם אחת, אז ה-999 זה שהוא שיקר זה הוא היה משקר במלא, הוא היה משקר אלף, ופה הוא שיקר אחד פחות 999, אתם יודעים איזה נחת רוח יש לקדוש ברוך הוא, על הפעם הזאת, ולמחרת 998, ועל זה הדרך, הוא לא ישר יגיד לעצמו אני הפסקתי לשקר כי זה לא יקרה, זה לא יקרה. אלא אם כן הוא בעל תשובה, תח! נכון? את קפיה, בדיוק את קפיה. זה בדיוק הלשון בר חסידות. למה שאמרתי, הלשון הוא את קפיה. זה לא, אלא אם כן הוא בעל תשובה כמו מועל, חותך! חותך! וזהו, אחרי שחתכת את הרליינור לה. אבל רוב הציבור לא יכול לעמוד בזה. רוב הציבור לא יכול לעמוד בזה, יכול לעמוד בזה חצי יום, יום, יומיים, שבוע, ואחרי זה במקום אלף ישקר אלפיים, הוא משלים את מה שהוא לא שיקר. דוגמה כמובן. אז הנקודה היא, הוא מחליט מתוך האלף, לגבי מתוך האלף שאני משקר ביום, אני עכשיו... את זה, את זה, לא משקר. זה לא משנה איזה שטות זה, זה לא משנה, כי שקר זה שקר, שקר זה הפך השם. השם אלוקיכם אמת. אז זה לא משנה איזה שקר, זה לא משנה איזה שקר הוא בחר שאותו הוא לא משקר, זה לא משנה אם הוא לא... מה, אתה יודע איזה תפילה התפללתי היום? אתה יודע מה זה בכוונות של האריזה, אפילו לא התפלל, אפילו לא פתח את הסידור. אז זה לא משנה איזה שקר. שקר אחד. הוא מחליט מתוך האלף שקרים ביום, הוא מחליט את זה עכשיו יהיה מה שיהיה, אני לא משקר. זה לא משנה אם הוא אומר על המכונית שהיא אדומה והיא שחורה, או שהוא אומר להתוודות ודאי טוב, ולעשות תשובה ודאי טוב. והוא גם צריך את זה, אבל באופן של להיות בשמחה שאחרי, חטאתי, אביתי, פשעתי, סלח לי, והוא יודע שהקדוש ברוך הוא סולח לו, לא באופן של וואי, אמרתי מיליונים של שקרים טוב, ואין לי תקנה, יסרפו אותי בגיהנום, חס שלום, אז אז נעשה הלאה. לא, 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 לא באופן של ליפול, באופן של לקום, לא באופן, כל בשמחה, לא באופן של ליפול, באופן של לקום. שבע יפול צדיק וקם. הדגש הוא לא על זה שהוא נפל, הדגש הוא על זה שהוא קם. שבע יפול צדיק וקם. הדגש הוא על הקם. אז זה הנקודה.
הבעל של אלישבע, ענינו לך, מה השם שלך, אני לא יודע. כבוד הרב, תודה על התשובה, שמי חיים, אני פשוט ממש המון תודה על התשובה, אני רציתי פשוט לדעת קצת בעומק, שבדוגמה, כן, בחסידות, שהיה שלוש בנים של לוי, ואחד מהם היו מרארי, וצמח צבק כתוב שמרארי מלשון מרירות, שיש יהודי, זה כאילו שלוש דרגות של תשובה, ויש אחד יהודי שהוא כל יום הוא יתערר, והוא בוכה שזה מלשון מרירות, והוא מבין איזה אני בן אדם, לא כל כך צדיק וכואב לו בלב, אבל הוא לא יכול לתקן. וזה ממש תשובה, זה צריך מתכון, מתכון ל... הנה, אז תראה מה שהרב כותב על השאלה שלך, וזה ייתן לך 100% תשובה, לא 99%. למדנו איתכם את הפרק הזה, ואני מכיר יהודי שאת המאמר הזה של הרב למד כבר בערך 2,000 פעם. 2,000 פעם. וכל בוקר לפני התפילה הוא לומד את המאמר הזה. 2,000 פעם. אז כתוב פה, אני לא קורא את כל המאמר, אני קורא רק מה ששייך אליך. והנה בהמשך העניין מביא שם, זה אדמור הרייץ, זה מאמר של הרבה. שעניין התשובה ישנו אצל כמה אנשים פשוטים שאינם בעלי ידיעה והשכלה, והם מתעוררים ביותר בתשובה וכו', ובוכים במר נפשם, כמו שאנו רואים במוחש, דמירת תהילים שלהם הוא בלב נשבר. אז עכשיו פה זה מתחיל התשובה אליך, ככה, לכל אחד מאיתנו התשובה, אבל אתה שאלת, זה אליך ולכל אחד מאיתנו. אמנם עניין המרירות שבתשובה, אינו שייך בדורנו זה האחרון. הרבי אומר שהמרירות לא שייך בדורנו. דרה דעיקבתא דמשיחא, מכיוון שבדורנו אין לנו כוח לעניין המרירות חולה, וצריכים התחזקות והתעודדות יתרה, ולכן בדורנו זה עבודת התשובה היא מתוך שמחה דווקא. ועל דרך זה בנוגע למירת תהילים חולה שמבואר במאמר, בלם נשבר חולה, הרי ידוע פתגם רבותינו ציינו שנמסר על ידי כבוד קדושת מורים חמי אדמור נשיא דורנו כבר נתפס, טרח גוט ונזיין גוט, תחשוב טוב ויהיה טוב, זה העבודה שלנו, זה העבודה שלך חיים. היינו שהמחשבה באופן של טוב עצמה, היא מביאה עימה את הטוב, ואין צריך להיות כלל עניין של מרירות, אמירת תהילים ובחייה במר נפשו נתינת זקה חולה. כי המחשבה הטובה עצמה תביא עם הטוב. שקויה. רגע, לא סיימנו. ומכיוון שישנה תחת רבותינו נשיאנו כשר המחשבה היא באופן של טוב, הרי ברור הדבר שכן יהיה. ופרט שמובא על זה סיפור הצמח צדק, שכן היה בפועל. שמר הצמח צדק לאחד החסידים, טרח גוד ונזיין גוד, וכן היה. הרי זהו עניין של מעשה רב. פרט ששם מדובר הוא בבריאות הגוף בגשמיות, שמזה מובן בכל שכן וקל וחומר לגבי בריאות ברוחניות, היצר הרע רוצה להכניס לך לצבון, אומר הרבי אל תשמע לו, להיות בשמחה, בתשובה בשמחה. כיוון שעניין זה נתפרסם על ידי דורנו, כבר נתפס, מובן שיש בזה הוראה לכל אחד ואחד מישראל, מי אלו זה אנחנו. ומכל זה מובן שצריכה להיות העבודה מתוך שמחה. בסדר, אז ההמשך, זה לא מאמר ארוך, אני ממליץ לכל אחד ללמוד, שלחתי אותו כבר כמה וכמה פעמים בוואטסאפ, שבת פרשת וישלח י' זין כיסלו התשמב, מרגלה בפומה דרבה, וזה העבודה שלנו בדור הזה, לעשות תשובה משמחה בלבד, טיפה מרירות, טיפה מרירות, וכל היתר בשמחה. זה העבודה שלנו. היצר רוצה להפין אותנו שכולנו נהיה חולי נפש. אז שהוא יהיה חולי נפש ויעזוב אותנו. טוב. חוזרים לאדמור האמצעי. ואף על פי כן הנה הוא עומד בסמוך לכותלנו ממש. תראו, השתבח שמו לעד, יש פה 23 צדיקים וצדיקות ששומעים, שלומדים את השיעור הרגע. החומר שנלמד פה עכשיו, כמה אנשים בדור הזה צריכים בו? כל היהודים, לא מדבר על הצדיקים המוגמורים, כל היהודים.
אז הבנתם למה הרב רוצה שיהיה אופה רצת? הבנתם למה המשיח אמר ששאל אותו הבעל שם טוב הקדוש, מתי קטי מר? הוא אמר שיפוצו מעיינותיך החוצה, והרב אמר שהפצת החסידות זה התשובה של למשיח, וזה כבר נעשה. כמה אנשים מבולבלים, תסתכלו על עצמכם. אני מסתכל על עצמי. לפני שלמדנו את החומר הזה, באיזה דמיונות היינו? באיזה דמיונות היינו? והיצר הרע עשה מאיתנו קציצות, ממש קציצות, קטש אותנו הכי קטן שיכול להיות. אז אם אתה לומד חסידות, תצא מכל הדמיונות ומכל מה היצר הרע רוצה מאיתנו? לעשות אותנו כאלה מסובכים, מתוסבכים, שהכל כל כך פשוט. אז מי שלא לומד את החומר הזה, תראה מה עובר לו בראש. תראה מה עובר לו בראש. כל הזבל של העולם עובר לו בראש לבן אדם. אבל אם בן אדם לומד את החומר הזה של החסידות, זה אין הסתר. אז במילים פשוטות, מה הנפש הבאמת רוצה? שתהיה בהסתר ובבלבולים, והנפש לא קדמה רוצה, שתהיה בגילוי, איך תעשה את זה? על ידי, נכון? בדיוק. על ידי זה שלומדים חסידות ולומדים נפלאות הצדיקים, אז על ידי זה, על ידי, נכון? על ידי זה אתה בגילוי, אתה לא בהסתר, ובגילוי של מי? של הקדוש ברוך הוא, ככה אתה בהסתר של התאוות שלך. אתה נמצא עמוק בתוך התאוות של ההסתר של התאוות שלך. דרך אגב, יש פה עוד אנשים שלא קיבלו את הספר שלנו? יש. שלמה, אני בהזדמנות שנגיע לירושלים תקבל. אולי אני אגיע לאיזה מקום מרכזי בירושלים באחד הימים הקרובים, בלי נדר, ותבואו כולכם למקום הזה. אם לא תשלח בפקס. לא, עוד מעט אפשר יהיה לי, אני ביקשתי, אני מקווה בתחילת השבוע הוא יהיה אונליין, אפשר יהיה לקרוא אותו אונליין גם כן. יפה. מה את השם? אז כשרואים... ככה או ככה אתה תבוא השבוע לירושלים. למה? צריך להקריא קורבנות. בעזרת השם. אז הנקודה היא פשוטה ביותר. מי לא רואה שבחסידות אנחנו בגילוי? וכשאין לא לומדים חסידות ולא קוראים את ה... לא הכרתי אותו באופן אישי, שמעתי עליו. אז כשאתה לומד חסידות, יש גילוי על הקדוש ברוך הוא. כשלא לומדים חסידות, אנחנו בתוך הבלבולים של היצר הרע. אנחנו בתוך פורפרה, פורפרה. היצר הרע עושה מאיתנו מערבל בטון. כמה שאלות יש לנו. הנה, לומדים חסידות, אין שום שאלה. כן, זה חשוב מאוד להרגיש בושה מהחטאים. חשוב מאוד. טוב, אז בוא נתקדם עם האדמו"ר האמצעי. ואף על פי כן, אז לפני זה, כותלנו שאנחנו עשינו אותו בעוונותינו, מי בנה את הכותל הזה? כמו שאמרה עדן, נכון מאוד, זה כותל מהסתרה אחת, מהעוונות שלנו. כמו שכתוב, עוונותיכם מבדילים ביניכם לבין השם אלוקיכם. ואף על פי כן, הנה זה עומד, בסמוך לכותלנו ממש חולה, משום דאין הכותל מחיצה מפסקת. רק לגבי דידן, שעוונותינו מבדילים לנו חולה, אבל לא לגבי עצמותו, אין זה מחיצה מפסקת, משום דגם חושך לא יחשיך ממך חולה כנל.
אז האבונות שלנו זה מחיצה מפסקת, יש שתי מחיצות, מחיצה רגילה, שזה לא שלוש קליפות הטמעות, ויש מחיצה של ברזל, תכף נראה את זה בעוד כמה שורות, שזה משלוש קליפות הטמעות. עכשיו, אבל העיקר העיקרים, וזה עיקר העיקרים, שהכותל הזה זה רק כותלנו, זה מסתיר לנו, הקדוש ברוך הוא לא מסתיר כלום, אין שום כותל וכלום לא מסתיר, האבונות לא מסתירים לפניו יתברך, לגבי עצמותו זה לא מחיצה מפסקת, לנו זה מחיצה מפסקת, לשם יתברך זה לא מחיצה מפסקת, לשם יתברך זה לא מחיצה מפסקת, אז השם יתברך נמצא איתך איפה? בתוך האבונות שלך, על איפה הוא נמצא? לא, בזמן, לא זה שאתה עושה את העבירה, הוא נמצא איתך בתוך המצוות שלך, בתוך התורה והמצוות שלך. ודאי, על ידי זה שעושים תשובה, שוברים את הכותל של הסטרחה לגמרי, קודשים אותו לחלוטין, לא משאירים ממנו גרגיר על ידי תשובה. על ידי זה שעושים התשובה האמיתית, לא הכתב השוב, תשובה אמיתית. קודם מישהו אכל חזיר, עכשיו הוא לא אוכל חזיר. קודם מישהו הסתכל תינופת, עכשיו הוא לא מסתכל תינופת. אז זה שובר את הכותל. זה תשובה, שלא עושים את העבירה שעשינו קודם. זה תשובה. ובדורנו לא צריכים ללכת לעשות עבירות, לחפש, כמו בזמן הגמרא, הוא נסע ליה הים למצוא איזה זונה. היום לא צריך את זה, היום זה הכל בתוך המכשיר התמה שיש לנו. כמובן במכשיר הזה אפשר לעשות בו מצוות, אפשר לעשות בו עבירות, כל אחד בוחר מה שהוא רוצה. אז אומר לנו שהמחיצה, אדמור אמצעי, אומר לנו שמחיצה מפסקת רק לגבי דידן, רק לגבינו זה מחיצה מפסקת. מסתיר לנו מה זה מחיצה מפסקת, הנה, זה מחיצה, חבר'ה למה קיביתם את האור? לא קיביתם את האור, עבירות. עשיתי תשובה, אז זהו, לא, אין מחיצה. אבל כשיש עבירות, יש מחיצה. אז המחיצה היא רק לגבינו, למה קיביתם את האור? לא קיביתם את האור, פשוט ביותר. יש אור או אין אור? יש אור. אבל מי חיבה את האור? אני, עם המחיצה המפסקת של האבונות. אז לגבי השם יתברך, גם חושך לא יחשיך ממך חולה. לגבי השם יתברך, אין שום אסתר. והיה לזה שהרי לא אמר מחיצה שברזל מפסקת בין אבים שבשמיים לישראל, אלא בין ישראל לאבים שבשמיים, לא כתוב מחיצה של ברזל מפסקת בין אבים שבשמיים לישראל, אלא בין ישראל לאבים שבשמיים, זאת אומרת המחיצה שלנו, לא של הקדוש ברוך הוא. חבר'ה למה קיביתם תור? לא קיביתם תור, פשוט ביותר, אסתר, גילוי, פשוט ביותר, מה אתה מסתבך? מה אתה מסתבך? פשוט ביותר. פשוט ביותר. ושוב פעם, הנה, השתבש מולד כבר, אנחנו 25 איש. צריך להיות פה 25 מיליון איש בשיעורי החסידות, לאו דווקא שלי. כל השיעורי החסידות. מי רצתה לעורר עניין? בבקשה. כן, הרב אומר להגיד עכשיו בזמן המגפה, פרק מפי א' עד צדיק, נכון. ולתת צדקה. אז הנקודה היא פשוטה, לא, זה לא נכון שעדיין אסתר. הנה, ברגע זה, כן. אז ברגע זה, את לומדים חסידות, אז אתה עכשיו באסתר? מה פתאום, שום אסתר. אתה גומר את החסידות ואתה הולך עוד פעם לפלאפון, אז אתה חוזר לאסתר, בבחירה. בזמן שאתה לומד חסידות או אתה לומד סיפורי צדיקים, אתה לא באסתר, אין שום אסתר, יש גילוי. זה הבחירה שלנו. אלא מה, שהמלך זקין וכסיל, בטח שהוא עונה לך, אין דבר כזה שהשם יתברך לא עונה לך.
יש סיפור מאחד שבא לרב גדול. נכון, צודקת. אחד בא לרב גדול, והוא אומר, השם יתברך לא עונה לי, השם יתברך לא שומע את התפילה שלי. שואל אותו, אני כבר מתפלל 30 שנה, והשם יתברך לא עונה לי. אומר לו, מה אתה מתפלל? הוא אומר לו, מה הוא מתפלל? אז הוא אומר לו, איך אתה אומר שהשם יתברך לא עונה לך? הוא ענה לך, הוא אומר, איפה ענה לי? הוא אמר לא. השם יתברך לא חייב להגיד כן על כל מה שאנחנו מבקשים. הוא יכול להגיד גם לא, גם לא, השם יתברך יש בחירה. יכול להיות שמשהו שאתה מתפלל הוא לרעתך, אז השם יתברך אומר לך לא. השם יתברך ענה לך, רק שהוא אמר לך לא. אז השם יתברך כן ענה לך. רק השם יתברך לא חייב לענות לך כן. הוא השם יתברך, אנחנו סך הכל ברואים. אנחנו סך הכל ברואים. אז השם יתברך יכול לענות לך לא. אתן לכם דוגמה. נגיד מישהו מבקש המון המון כסף. מבקש שיהיה עשיר. והוא מטבעו לא חסדן. הוא לא נולד חסדן, הקדוש ברוך הוא לא ברא אותו חסדן. והוא שם חומות איפה שהוא גר, הוא שם חומות פעם הייתי אצל מישהו עשיר מאוד, ויש לו מחסומים וזה. יש לו מחסומים, חומות והכל. אז אתם יודעים מה אמר לי השיר הזה? הוא אמר לי, אתה יודע? באים לפה אנשים שמבקשים דקה, אתה יודע שהם קפצו מעל החומה? ריבונו של עולם, מה אתה שם חומות? קדוש ברוך הוא נתן לך, הנה זה, זה, עומד אחר קטלנו. אז הקדוש ברוך הוא התחכם איתך ושלח לך מישהו שעבר אחרי החומה זה להציל אותך. מה אתה בונה חומות ככה אמר לי הבן אדם. הוא אמר לי, את הדשם קפצו מעבר לחומה לבקר צדקה? מה אתה שם חומות? אז אם מישהו מבקש עשירות, וזה לא בשביל לתת צדקה, אז בשביל מה אתה צריך עשירות? בשביל שיהיה לך יחטה? ושיהיה לך מטוס פרטי? אתם יודעים, אני גרתי בשבע שנים בפלורידה ליד עשירים כאלה. יש אנשים שיש להם יחטות, כולנו ביחד, נמכור את כל הבתים שלנו, לא נצליח להגיע ליחטה שעולה. הנה, אתן לכם דוגמה. הנה, עכשיו איזה שייח סעודי מוכר יחטה. יד שנייה, מישהו רוצה לקנות? 500 מיליון דולר, חצי מיליארד דולר. מישהו רוצה לקנות? יד שנייה, לא יד ראשונה. יד שנייה, יחטה. יש שם מגרשי טניס, יש כמה בריכות, יש ג'קוזי, יש חדר כושר, יש מנחת למסוק. אתם יודעים שמי שיש לו מטוס פרטי בפלורידה, ואני מכיר אנשים כאלה, כל יום על החנייה הוא משלם $1,000? כל יום. רק החנייה של המטוס שלו זה $365,000 בשנה, זה שהמטוס עומד. אתם יודעים כמה עניים אפשר לתת להם, כמה אלמנות, יתומים, נזקקים, רק על החנייה של המטוס? אז בשביל מה אדם, אם אדם הוא לא איש חסד, בשביל מה אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא להיות עשיר? הקדוש ברוך הוא אומר לך לא. הקדוש ברוך הוא אומר לך לא, הוא שמע את התפילה שלך, והוא ענה לך, הוא אמר לך לא. מה הבעיה? מה, אין לקדוש ברוך הוא בחירה מה לענות לך? הוא שמע את הבחירה שלך, את התפילה שלך, והוא ענה לו בבחירה שלו. כי לפעמים באים בגלגול כדי לעשות חסדים בתור אני. כל אחד מאיתנו היה פעמיים בעולם, סיפרנו לכם את זה, אני לא נכנס לזה כרגע. כל אחד מאיתנו היה פעמיים בעולם, פעם אחת עשיר אדיר, ופעם אחת אני אדיר,
רש ואביון. אז היינו כבר עשירים והיינו כבר עניים. עכשיו זה איפשהו באמצע. בין זה לזה, או מי שיותר קרוב לפה, מי שיותר קרוב לפה, זה הכל סוד של גלגולים. לא ניכנס לזה, כבר לימדנו את החומר הזה. אם תרצו, בלי נדר בהמשך, באחד השיעורים נחזור על זה. טוב, בואו נתקדם בעד מור אמצעים. אז המחיצה המפסקת של האבונות זה רק כלפינו. זה לא כלפי הקדוש ברוך הוא. זה רק כלפינו, זה לא כלפי הקדוש ברוך הוא. וראה לזה לא אמר מחיצת ברזל מפסקת בין אבים שבשמיים לישראל, לא. נכון? אלא בין ישראל לאבים שבשמיים, כי אנחנו בנינו את המחיצה, אז תפרק את המחיצה הזאת, תמאח אותה, על ידי תשובה. המחיצה הזאת שבנית בינך לבין אבינו שבשמיים, זה בכוח שלך לפרק אותה, אז תפרק אותה. דמשמע מלשון זה, דלגבי ישראל הוא מחיצה מפסקת בינם לאבים שבשמיים, ולא נקרא מחיצה מפסקת בין אבים שבשמיים לישראל כלל מטעם ענן. כמשל הצבי שמחזיר ראשו לאחוריו, שהצבי בורח ממי שהטורף שרץ אחריו, הוא מפנה את הראש אחורה. כן, נכון. שזהו בחינת התלבשות ורידת רצונו וחוכמתו שבתורה ומצוות בפועל ממש. איך אני שובר את המחיצה? על ידי תורה ומצוות. אבל כבר לא התפללתי חצי שנה, אז עכשיו תתפלל. נגמר השיעור, קח סידור, תתחיל להתפלל. כבד לי, קשה לי, שים את העץ הרע במקום שלו, ותוריד את המים. איפה מתגלה הקדוש ברוך הוא? בתורה ובמצוות של מי? של העבריינים. של כולם, אבל גם של העבריינים. פשוט לא שמים לזה לב וממשיכים הלאה. פשוט לא שמים לזה לב וממשיכים הלאה. הרי זה יהיה גם אם לא מתפללים. אז אם יש חרדות בשעה שמתפללים, אז אם לא מתפללים באותו זמן שמתפללים יש חרדות, אז יהיה חרדות בלי תפילה. אז עדיף שיהיה חרדות עם תפילה. ולהתפלל שלא יהיה חרדות. עד שהקדוש ברוך הוא יענה לתפילה. שזהו בחינת התלבשות וירידת רצונו וחוכמתו שבתורה ומצוות בפועל ממש. איפה הקדוש ברוך הוא בגילוי? לעולם. ללא שום הסתר בתורה ובמצוות. הנה, ברגע זה אתם יושבים ולומדים חסידות, הקדוש ברוך הוא בגילוי. יש איזה הסתר? יש איזה בלבולים? יש איזה המערך, הליכוד? מי יהיה ראש הממשלה? מישהו עכשיו בזמן החסידות מעניין אותו מי ראש הממשלה? יותר מזה אני רוצה להגיד לכם, אם ראש הממשלה הנוכחי היה לומד צמח צדק, מצוות אהבת ישראל, אז ממזמן היה לנו ממשלה. למה כל אלה שלא ביבי, הם שונאים אותו באופן אישי. לא שונאים אותו, זה לא איזה שמייצגים ציבור, הם שונאים אותו באופן אישי. ואם הם היו לומדים צמח אדמו"ר הצמח צדק, מצוות אהבת ישראל, והיו מקיימים את זה, אז מזמן היה לנו ממשלה. אבל איפה הם תקועים? אני. ישות. ישות כל עם ישראל סובר מהשטויות שלהם. חושבים רק על עצמם. נכון. כולנו סובלים מזה. תראו מה שהמדינה מתפוררת.
אתם יודעים כמה עלה לנו ארבע מערכות הבחירות האלה? 5 מיליארד שקל, ארבע בחירות מערכות. 5 מיליארד שקל. תנו לי את זה, תראו מה עושים עם זה. תנו לי את הכסף הזה. לא יהיה אני אחד בישראל. מיליארד שקל כדי שנראה את התמונות שלהם ברחובות. הרב, הם פיזרו יותר מ5 מיליארד שקל, למשל שביבי נתן 1,500 ו-750 לכל ילד. מכל לתת את הכסף לאנשים שבאמת צריכים. מה זה, אתה הולך מחלק 750 שקל לאנשים שלא צריכים? תן למי שצריך. לעניין שככה השם רוצה, זה, כבר הסברנו את זה קודם, הנושא הזה הוא לא כזה פשוט. אם הגיע לך כסף, ככה השם רוצה. אבל אם לוקחים כסף ונותנים אותו לאש"ף, לרשות הפלסטינית, זה לא ככה השם רוצה, ככה השם לא רוצה. לוקחים כסף, אתם יודעים כמה כסף מקבלים, אחד שכמה שנים, עשרות שנים נמצא בבית סוהר, הוא קיבל מיליונים מהרשות הפלסטינית, שזה כסף שלנו. אז ככה השם לא רוצה, לא ככה השם רוצה, ככה השם לא רוצה, יש בחירה. לא, יש בחירה, הבחירה גוברת. הקדוש ברוך הוא קבע, הקדוש ברוך הוא קבע שבעולם שלנו על בן אדם ועל יהודי הבחירה גוברת. ככה הקדוש ברוך הוא קבע. הבחירה גוברת. הבחירה גוברת. אז זה גם רצה הקדוש ברוך הוא. מה? אז זה כן רצה הקדוש ברוך הוא. נגד הרצון של הקדוש ברוך הוא. אם מישהו רוצח, זה ככה רצה הקדוש ברוך הוא. אני רואה שאתם לא, הנושא הזה לא ברור לכם, בוא נסביר. הרב, זה שמי שרצח, זה לא הרצון של הבורא, זה בטוח, אבל בראש השנה נקבעים מה יקבל. זה אחרונה של רצון. בוא, אני רואה שאתם מבולבלים, בוא נסביר לכם את הנושא הזה, טוב. זה לא השיעור, אבל אנחנו למדנו 20 ומשהו שיעורים על נושא הבחירה פה בספר הזה, מהאדמו"ר האמצעי. על נושא הבחירה למדנו 20 ומשהו שיעורים. בואו נעמיד את זה על רגל אחת, תקשיבו טוב טוב. תקשיבו טוב טוב. מה שקורה לי, ככה שמתבח רצון. זאת אומרת, שהאדמור מקלויזנבורג קיבל מכות באושוויץ, ככה שמתבח רצון. אבל אם מישהו רוצח, אז הוא לא עושה את הרצון של הנרצח, ככה השם נתבח רצה, על הנרצח. אבל על הרוצח לא ככה השם רצה, השם לא רצה. הוא אמר בתורה, כתב בתורה ובעשרת הדיברות, לא תרצח. וזה שרוצח יענש על זה, ועוד איך יענש על זה. אז שימו לב היטב להבחנה. מה שקורה לי זה ככה השם רצה. הנה עכשיו כואב לי אגב, ככה השם רצה. מה שכתוב על 10 הרוגי מלכות, כתוב שככה עלה רצון של הקודם. אבל הם יכלו לבטל את זה. אני, תשתקו שאני ככה, לא, הפוך. לא. אמר שאם עוד תצעק אז זהו, לא יהיה עולם. אז אם הוא היה צועק? אז זהו, לא היה. אז לא היה עולם, אז יש לו בחירה, אין לו עולם. אין לו בחירה. אבל הקודש ברוך הוא עשה את זה. רגע, לא. כתוב שרבי ישמעאל הזכיר את השם בסילודין, ועלה למעלה וראה שככה נגזר, אבל היה להם בחירה לקבל את זה, או לא היה להם בחירה לקבל את זה? שלמה, היה להם בחירה או לא היה להם בחירה? על מה? 10 הרוגי מלכות, אתה העלית את הדוגמה הזאת. כן, מה זאת אומרת בחירה? היה להם בחירה לא להיות ב10 הרוגי מלכות. בסדר. אבל היות שהם ידעו שזה הרצון של השם יתברך, אז מה הם בחרו? נו בסדר, אז זה כן רצון של השם. עוד הפעם, עוד הפעם, בעולם הזה מה הרצון של הקדוש ברוך הוא?
רמח מצוות עשה, זה הרצון של הקדוש ברוך הוא. מה לא הרצון של הקדוש ברוך הוא? לא תעשה, לא תרצח, לא תגנוב, לא תנאף, לא תענה ברעך את שקר. זה הקדוש ברוך הוא לא רוצה. אבל אם מישהו עושה, אז זה גובר על הרצון של הקדוש ברוך הוא, יש בחירה. ולא רק שהוא יכול לבחור נגד הרצון של הקדוש ברוך הוא, הוא משתמש בכוח של הקדוש ברוך הוא. נכון? אז זה פשוט מאוד. מה שקורה לי, זה מה הקדוש ברוך הוא. מה שמישהו אחר עושה על מישהו אחר, זה יש בחירה. מבינים או לא? זה פשוט הנושא הזה. זה פשוט. בואו אני אתן לכם דוגמה. אני שאלתי, אתם יודעים שאייכמן ימח שמו ואבד זכרו, תמורת 10,000 מסעיות היו מוכנים להציל מיליון יהודים של הונגריה. בהתחלה זה היה גם טרנסילבניה. אפשר היה להציל 1.5 מיליון יהודים. אפשר היה להציל 1.5 מיליון יהודים. בפועל זה לא קרה. אז אם מסתכלים אחרי זה, אז ככה היה הרצון של הקדוש ברוך הוא. שאלתי את הרב גינזבורג שלי, את השיהיה בריא לאריכות ימים שנים טוב, תוך בריאות איתנה. שאלתי אותו, בזמן ההוא, שהיה את העסקה, הרב וייסמנדל וכל אלה, אם היו משיגים את הכסף, היו ניצלים 1.5 מיליון יהודים? אז התשובה שלו הייתה כן. זאת אומרת, כי היה בחירה. היה בחירה, היה אפשר להציל 1.5 מיליון יהודים תמורת כסף. היה בחירה. אחרי שנגמרה השואה, ככה היה הרצון של הקדוש ברוך הוא. אבל באותו רגע היה בחירה. בוא אני אתן לך עוד סיפור. אתה הכרת אותו. חברים, מישהו פתח את הרמקולים? אני אספר לכם, אני אספר לך עוד סיפור. אתה הכרת אותו. שלמה, אתה זוכר את דרך צדיק לברכה אברהם הכהן, שהיה מועל של תינוקות ומבוגרים בארצות הברית, שהיה ניצול שואה, אתה מכיר אותו? אתה זוכר אותו שהוא היה בא לארגון שלנו? לפני 30 שנה, 25 שנה. לא יודע, אולי, לא זוכר. טוב, אז רק שתדע שהוא נפטר ביום הולדת שלו, ה-90. איזה עוד זה 90? איזה עוד זה 90? צדיק. לא צדיק, צדיק. הוא נפטר. הוא נפטר ביום היום הולדת ה-90 שלו. הוא היה ניצול שואה והוא הציל בשואה, כמדומני, או 58 או 68 יהודים. הוא הציל. תור נער בן 15. זה לא הסיפור לעכשיו. ולמה אני מספר ממנו? תשמע טוב את הסיפור. תפסו את המון יהודים ואת אבא שלו. אבא שלו היה מולטי מיליונר. הכרתי את אבא שלו. הרבי אמר לאבא שלו, אבא שלו ניצל מאושוויץ, אני אספר לכם את זה עכשיו. הרבי אמר לאבא שלו, אתה ניצלת מאושוויץ כי ראית מלאך. ככה הרבי אמר, אני מכיר את הסיפור. עכשיו, לפני שאני אספר לכם מה שרציתי, אספר לכם על אבא שלו. אבא שלו היה מולטי מיליונר בברטיסלאבה, זה צ'כוסלובקיה, סלובניה. מולטי מיליונר לפני השואה, מולטי מיליונר. ומה הייתה המצווה שלו? המצווה שלו הוא היה הכנסת אורחים לאנשים שאף אחד לא מסכים לעמוד לידם, למה יש ריח. עכשיו, לא רק ריח, כשהוא היה מביא אותם בימות החול ובשבת, אחרי שהיה מושב אותם בשולחן מלאכים עם אוכל והכל, אז אם ישבת ליד הבן אדם הזה, אז היה קופץ ממנו כל מיני בעלי חיים וכינים, ומתחיל לזחול לכיוון של המרק שלך. היו קופץ עם זה. ואחרי שהם קמו מהכיסא, היה נשאר דבוק חתיכות על הכיסא. והיו לו משרתים גויים. והמשרתים גויים היו נגאלים ולא מסכימים לנקות לא את היהודי ולא את הכיסאות. הוא, המולטי מיליונר, היה מנקה אותם, רוחץ אותם, מנקה את הכיסאות, ומשפשף אותם, ונותן להם בגדים חדשים וכסף. מה הקדוש ברוך הוא גמל לו?
כשהוא היה באושוויץ, אושוויץ, היה שם חוץ משאר המכות שהיו שם, יותר ממכות מצרים היו שם, באושוויץ, היה מכת קינים, ובאושוויץ היו קינים, לא כמו על הראש שיש לילדים, איזה 2 מילימטר, היו שם קינים בחצי סנטימטר או סנטימטר קינים, ג'יינט קינים, קיני ענק, עשרות אלפים היה עליהם קינים, יהודי אחד בכל אושוויץ לא היה עליו קינים, אבא של רבי אברהם הכהן, הכרתי אותה, פגשתי אותה פעם אחת, לא היה עליו קינים, אפילו קינה אחת לא עלתה עליו, הוא ניקה יהודים מהסירחון שלהם מהקינים לפני המלחמה, לא עולה עליו אף קינה, לא עולה עליו אף קינה. עכשיו, כשהנאצים כבר נכנסו, אז תפסו הרבה יהודים, תפסו את אבא שלו. והיה שבת, והוא ניגש בערב שבת לאיזה יהודי עשיר, וקש ממנו 5,000 דולר. אתם יודעים מה זה 5,000 דולר בזמן השואה? אני אגיד לכם. זה כמו 5 מיליון דולר היום. והיה לה בן אדם. הוא אמר לו, אני רוצה ממך הלוואה, כי אבא שלו היה עשיר יותר גדול. אמר לו, אני רוצה ממך הלוואה, הוא היה מצחצח את, את הנעליים שלו, והוא אמר, עוד מעט נכנס את השבת, הגויים לא יפנו את היהודים בשבת, כי אני יודע שהם לא עובדים בשבת, ביום ראשון הם לא עובדים, רק ביום שני הם עובדים. אז אין לך מה לדאוג, עד יום שני יש לך זמן, ולא נתן את הסכום. עדן באושוויץ, היה מחנות נפרדים בין הגברים לנשים, היה גדר מחושמלת ביניהם, ומי שהתקרב ירו בו, מי שהתקרב לגדר. אז הוא לא נתן את הכסף. ואז רבי אברהם הכהן, שהיה ילד קטן, הוא הלך לבית כנסת, הוא בכה. עמד ליד ארון הקודש ובכה, בכה, בכה, כי אמרו לו שמפנים בשבת את הזה, למוות, מפנים את כל היהודים שתפסה המשטרה ההונגרית. ואבא שלו בפנים שם. ואז יהודי חדשי ראה אותו, אחרי שנגמרה התפילה ראה אותו בוכה, ואמר לו, מה אתה בוכה? סיפר לו שצריך 5,000 דולר, זה אני אומר לכם, זה כמו 5 מיליון היום. 5,000 דולר של אז זה כמו 5 מיליון היום, דולר. אז הוא אמר לו, בוא איתי, בשבת פתח את הכספת, נתן לו את ה-5,000 דולר, ורבי אברהם הכהן, זכר צדיק לקדוש ברכה, רץ להונגרים, למפקד ההונגרי של הבית סוהר, נתן לו בשבת את ה-5,000 דולר, וביום ראשון, שהוא אמר לא מפנים, רק ביום שני, כל היהודים נלקחו בשבת, נלקחו, הגויים עבדו ביום החג שלהם, שבת וראשון, עבדו וכולם נלקחו חוץ מאבא שלו, ואבא שלו והוא עברו את השואה וניצלו, ואותו יהודי שצחצח את הנעליים, נהרג על קידוש השם. אז יש בחירה, יש בחירה, יש בחירה, לתת כסף בשבת להציל יהודי, לתת כסף, 5 מיליון דולר, כל אחד מאיתנו יחשוב רגע, אני מסביר, כל אחד מאיתנו יחשוב רגע, שאם היה לו 5 מיליון דולר, אם כל אחד מאיתנו היה לו 5 מיליון דולר, לא לעבוד, לקחו אותם למוות, הם היו בבית סוהר, לא, לא. הם היו בבית סוהר הונגרי, ובשבת באו ולקחו אותם והרגו אותם, לא לעבוד, לעבוד את השם, נהרגו על מי שצחצח את הנעליים, הראשון שצחצח את הנעליים וביקשו ממנו את ה-5,000 דולר, איזה לא נתן. ואז
הוא לא נתן את ה-5,000 דולר, אחרי זה מישהו אחר שראה אותו בוכה נתן. אז בואו תחשבו רגע אתם, נגיד יש לכם 10 מיליון דולר, יש לכם 10 מיליון דולר, ועכשיו באים אליכם בשבת, באים אליכם ילד, ילד בשבת בוכה ליד ארון הקודש, ואומר אני צריך 5 מיליון דולר בשביל להציל את אבא שלי שלא ימות. באיזה מהירות הייתם מוצאים את הכסף לתת לו? זה הלוואה. אבא שלו היה עשיר, הוא יכל להחזיר את זה. אבל אפילו לא הלוואה. באיזה מהירות הייתם מוצאים את הכסף? כל אחד יחשוב לעצמו, לא צריך להגיד. אתם מבינים? זה מבחן של, זה מבחן של סכין גילוח. זה מבחן של ללכת על סכין גילוח. חד כמו סכין גילוח המבחן הזה. ואם לא, היהודי מת. או 5 מיליון דולר, ודרך אגב, אף אחד לא הבטיח ש... אני לא יודע מה נגמר, אני צריך ל... אין לי מי לברר עכשיו. היה חבר טוב שלי, אברהם הכהן היה חבר טוב טוב שלי. אני לא יודע מה נגמר עם היהודי הזה, אני חושב שהוא ניצל. זה שכן נתן בשבת את ה-5,000 דולר, אני חושב שהוא ניצל גם כן. אתם יודעים מה זה מבחן? לתת 5 מיליון דולר בשבת, להציל מישהו, ספק, כן תציל, ספק לא תציל, ואף אחד לא הבטיח שאתה תחיה והכסף יישאר אצלך, כי אם לוקחים אותו גם כן, אז לא נשאר כסף, מפרידים אותו מהכסף. לפעמים אדם נכנס לניסיון חד כמו סכין גילוח. ניסיון חד כמו סכין גילוח. אספר לכם סיפור מעכשיו, שמעתי אותו. היו הרבה כאלה. בגטו ורשה, מאוד נזהרו כי היו חוטפים לאומשלג פלאץ, הייתי שם, שמרחם. שם היו לוקחים את היהודים לאושוויץ, לטרבלינקה. הייתה ילדה שחטפו אותה, ההורים שלה לא ידעו איפה היא. ואז האבא שלה הוא היה חבר של אחד מהמשטרה היהודית, הקאפו. והוא הלך לקאפו הזה, משילם, ואמר לו, תציל את הילדה שלי. אז הקאפו חשב, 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 ואז הוא נתן לו את הכובע שלו של קאפו, נתן לו את הסרט של השוטר, ונתן לו את התעודה של שוטר, ואמר לו, לך לאומשלג פלאץ, ויש הסכם לא כתוב בין השוטרים של הקאפו, של היהודים, שלא חוטפים ילדים של אנשי המשטרה. ואם חטפו, משחררים. אבא שמע את זה, כל כך הודה לו, תודה רבה לך, תודה רבה לך, תודה רבה לך. לקח את הכובע, את התעודות, הסרט התחיל לצאת, ואז השוטר הקאפו אומר לו, אבל אתה צריך לדעת שבשעה כזאת, היות וזה קרה לפני הרבה שעות, כבר ספרו את הילדים. אז אי אפשר עכשיו להוריד מהילד, מהילדים האלה, אלא אם כן אתה תחטוף ילד יהודי אחר, ואתה תביא במקום הבת שלך וישחררו את הבת שלך. היהודי הוריד את הכובע, הוריד את הסרט והחזיר לו את התעודות ואמר, כל זמן שאני יכול להציל את הבת שלי, עשיתי כל מה ש... למרות שתמדעו שהקאפו סיכן את החיים שלו, אם היו תופסים היו הורגים. ואותו דבר היהודי. אם היו תופסים היו הורגים. כל מה שאני, זמן שיכלתי להציל את הבת שלי במסירות נפש, על חשבוני עשיתי, על חשבון של ילד יהודי אחר. אל תביאנו לא לידי ניסיון ולא לידי ביזיון. אמן.
כן, אז מה זה שהצבי מפנר, אז הבנתם את הנושא של הבחירה? ככה השם רצה זה רק מה שהולך עליי, לא על מה שמישהו אחר. האם לעשות מצווה או עבירה יש לי בחירה בזה? אז שיהיה לכם הדברים האלה ברורים, לא להתבלבל בהם. לא להתבלבל בהם, לא להתבלבל בהם. מה שאת אומרת זה נכון, פחד אימים, אבל ברגע שהבחירה היא אמיתית, על פי תורה זה לא פחד אימים. כי אז זה ככה השם רצה. זאת אומרת שהילדה הזאת תהרג על קידוש השם, מן הסתם גם אבא שלה נהרג על קידוש השם. או ניצל, לא יודע. לא הרבה ניצלו מגטו ורשה. כמה ניצלו? ברגע שאתה בוחר נכון, על פי תורה, זהו זה. מה, כפו חטפו, ועוד איך חטפו ילדים. יש תמונות כאלה. בתמונות על השואה וביד ושם, יש תמונות ששוטרים יהודים כפו הם תפסו ילדים. זה כשמישהו אומר לי למה אני לא יודע מה אני הייתי בגיל. כי אם לא היו, כי אם לא הנאצים היו עושים את זה במילא, הם חטפו כי הם חשבו שככה הם יחיו. חטפו כי הנאצים אמרו צריכים להביא 2,000 יהודים, 15,000 יהודים. הביאו. חשבתי שהחומר הזה מוכר, זה דבר שהוא מפורסם. הקאפו הם חיו עד, עד, עד הסוף ובסוף הלכו גם כן. שווה לחטוף ילד יהודי אחר? על מנת להציל את החיים שלך, כמה הצלת את החיים שלך? עוד שנה נגיד. שווה לחטוף ילד יהודי אחר בשביל לחיות עוד שנה? בסוף הגיעו לאושוויץ גם כן, הקאפו הם גם כן. שווה לחטוף ילד יהודי אחר בשביל לחיות עוד שנה? מה הבעיה שלנו? כשאנחנו, זה הסתכלות על הטווח הקצר או על הטווח הארוך. בטח, הקאפו היו יהודים. יש ספר, אתם צריכים להיות מברזל כדי לקרוא אותו. לא רק את הילדים הם חטפו, גם יהודים הם חטפו. זקנים וזקנות וחולים וחולות חטפו, כי הנאצים נתנו מספרים. הוא היה צריך למלא את המספרים. לא מכרו, חטפו כדי לחיות. שואלים אותי, למה אני לא יודע, למה אני לא יודע גלגול, מה הייתי בגלגול הקודם? אז אני עונה להם תשובה. ואם תדע שהיית קאפו בגטו ורשה, זה יועיל לך משהו? לא רק שזה לא יועיל, זה יכול להפיל את, זה יכול להפיל את הבן אדם לשאול תחתיות, מה הייתי קאפו אם ככה אין לי תקנה? לא, יש לך תקנה, לכן הקדוש ברוך הוא הביא אותך. נכון. אמן. אז הקדוש ברוך הוא מסתתר. על מה זה שהוא מפנה את הראש? שהוא איתנו, איפה הוא איתנו, בתוך העבירות, איפה הוא איתנו, בתורה או במצוות. לא, כשיבוא משיח אין שום הסתר, כל יהיה בגילוי. כל השאלות למה ככה, למה אחרת, כל יתגלה. שזהו בחינת התלבשות וירידת רצונו וחוכמתו שבתורה ומצוות בפועל ממש, שישראל עושים בכל יום ויום,
גם כשאין משוקעים ומשועבדים מבחינת קליפת נוגה. החום ריוד עולם הזה בתאווה שבכל מעשה ומחשבתיים אשר לא להשם. אז שימו לב, מה ההבדל בין מחיצה, כותל של ברזל לבין כותל של לא ברזל? כותל של לא ברזל זה גם אנחנו בנינו, כותלנו, אבל מה זה? זה התאוות שלנו, לא העבירות, התאוות שלנו מקליפת נוגה, כשאנחנו מתענגים מהעולם הזה, זה הכותל, הלא של ברזל, זה קליפת נוגה. מה זה, מה זה מחיצה של ברזל שאנחנו בונים? זה שלוש, זה שלוש קליפות האסורות, שלוש קליפות התמאות. אז תעשו הבחנה ברורה. מה זה מחיצה לא של ברזל? מחיצה לא של ברזל זה לא עבירות, זה תאוות. גם על תאוות נוצרת מחיצה בינינו לבין אבינו שבשמיים. אבל ההסתר הוא רק כלפינו, למה חיביתם את האור? לא חיביתם את האור. זה מחיצה לא של ברזל, מחיצה זה תאוות, לא עבירות. והתאוות של קליפת נוגה זה תאוות מותרות. מותר לאיש להיות עם אשתו, אבל לעשות שטויות אסור. מותר לך לאכול אוכל, אבל להיות זולל וסובה, לא. מותר לך לשתות יין, לאילנה מותר שוקולד. גם לי, שיש לי פה. מותר לך לשתות יין. כמה? תחת קצת, כדי שזה טוב ללב, יין יבש, אדום יבש, קצת. אבל לשתות את כל הבקבוק? לא, זה אסור. זה נקרא נבל ברשות התורה, ובלשון שלנו זה המחיצה המפסקת. אבל לא של, מותר לשתות יין כשר, אבל לא את כל הבקבוק, משהו ככה, קצת. אז מחיצה המפסקת שהיא לא של ברזל, זה לא עבירות. זה תאוות, ומחיצה מפסקת, וזה קליפת נוגה, ומחיצה מפסקת של ברזל זה עבירות. אז הנה יש לנו את ההבחנה, זה לא אני קבעתי את זה, ככה אומרים שיין אדום יבש הוא טוב ללב, כל יום לשתות 50 סיסי, זהו, לא צריך יותר מזה, 50 סיסי זה טוב ללב. זה רפואי, זה לא, לא אני, זה לא המצאתי את זה. אז 50 סיסי זה לא בקבוק שלם. אז אם רוצים ברכה אחרונה, אפשר 88 סיסי זה ככה. זה חצי כוס. קצת יותר מחצי כוס של, לא חייבים ברכה אחרונה, חצי כוס של 150 מיליליטר, קצת יותר מזה. כן, אם זה לבריאות זה מותר. טוב, אז לענייננו. אז עכשיו הבחנו, דמור האמצעי הבחין לנו, בין מחיצה מפסקת לבין מחיצה מפסקת מברזל. מחיצה מפסקת זה תאוות, זה קליפת נוגה. מחיצה מפסקת מברזל זה שלוש קליפות הטמאות, וזה כבר עבירות. זה עבירות. אז בואו נעסוק בקליפה, בקליפת נוגה, בתאוות. כשאין משוקעים ומשועבדים בבחינת קליפת נוגה, הנה אתם רואים, אדם אומר לי אני משועבד לתאווה הזאת. ברוך השם יש כאלה שאמרו לי שכבר יש להם התמכרות לשיעור חסידות, אז זה טוב מאוד. אתה יכול להתמכר עוד יותר.
אז קליפת נוגה זה החומריות בעולם הזה, אז מה אתה שקוע שם? תאכל, תשתה, צדיק אוכל לסוף הנפשו, אבל לא... בתאוות שבכל מעשיהם ומחשבותיהם אשר לא להשם, לא מדברים על עבירות עדיין. בטח, תאווה ללמוד חסידות, זה מה שיהיה כשיבוא משיח. כולנו נהיה עם התאווה הזאת. ללמוד חסידות, לעשות מצוות, הרב כותב שזה יהיה התאווה. וגם אם רבים הם הוטמעו, הרגע, אבל בתוך התאוות, מה מהיר לנו בכל אופן? תורה ומצוות. אפילו שיש לנו תאוות, לדברים מותרים, לא לדברים אסורים. אז אפילו שיש לנו תאוות, כן, זה מה שקורה, שיש לנו תאוות לדברים מותרים, ועם כל זה שאומרים תורה ומצוות, אז יש לנו את הגילוי של הקדוש ברוך הוא, את הגילוי בלי אסתר, למרות המחיצה של התאוות, שזה לא מחיצה של ברזל, פה על ידי התורה והמצוות. עכשיו הוא אומר לנו עוד יותר מזה, אפילו אם יש מחיצה של ברזל, שזה, מה זה מחיצה של ברזל? מחיצה של ברזל זה שלוש קליפות התנועות, שזה עבירות ממש. עם כל זה, אפילו שעשינו עבירות, אנחנו גם עושים מצוות, תורה ומצוות, אז אם כל זה בתוך זה, גם כן יש את הגילוי. אז התורה, כמה שלומדים יותר תורה ומצוות, אז הגילוי יותר גדול. נכון? צריך להיות גם תענוג. וגם הקדוש ברוך הוא יש לו תאווה, התאווה הקדוש ברוך הוא שיהיה לו דירה בתחתונים. כך כתוב, התאווה. וגם אם רבים מהם הוטמעו בתומת אבון וגזל ועריות, זה כבר שלוש, אז יש כאלה מאיתנו שהיו שם במצב הזה. וגם אם רבים מהם הוטמעו, זה מה ששאלו אותי השבוע. מישהו אומר לי, אתה יודע איזה עבירות עשיתי? והתחיל למנות לי כל מיני עבירות של עריות. אז הנה התשובה, בול, הנה התשובה. וגם אם רבים מהם הוטמעו בתומת אבון, גזל, אתם יודעים, יש שלושה דברים שזה ירק ובל יעבור, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה, זה ירק ובל יעבור. אתם יודעים שרבי מאיר בעל הנס אומר דעה רביעית בגמרא? מה, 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 מה עוד דבר? זה לא התקבל להלכה, אבל מה רבי מאיר בעל הנס אומר ירק ובל יעבור? גניבה וגזל. גניבה וגזל לפי רבי מאיר בעל הנס זה יהרג ובל יעבור. יהרג ובל יעבור. וגם אם רבים מהם הוטמעו בתומת אבון, גזל ועריות כאי גבנה, שמקליפות הטמעות דרה גמור, שלוש קליפות הטמעות, שנעשה מזה מחיצה מסך של ברזל, מפסיק ממש בינינו לבין הקדוש ברוך הוא העבירות האלה, זה מפסיק ממש. כמו שכתוב, אבונותיכם מבדילים כנעל, מכל מקום שורה בתורה ומצוות שעושים. אז אפילו מישהו שעשה היום ונורא, אם הוא לומד תורה ומצוות, יש גילוי שם של השם יתברך. שורה השם יתברך שורה שם. אפילו שמישהו שעשה ירק ובל יעבור. יש אגפים שלמים של זה בבתי סוהר. וגם מי שבחוץ, בבית סוהר של העבירות שלו. מכל מקום שורה בתורה המצוות שלהם, דן עבירה מחבה מצווה, אז אמרנו אבל שכן עבירה מחבה מצווה, מקווה רק את הכוונה שלה, את המצווה עצמה, כמו שהיא בשורש שלה, לא מחבה. דן עבירה מחבה מצווה, כמו שהיא למעלה ממש. למטה הדרגה קליפת נוגה זה שלוש הקליפות הטמעות, הנותנת קיום לענייני עולם הזה המותרים, שהיא תערובת של טוב ורע, זה קליפת נוגה. והיינו שיש בה גם קדושה אלא שהיא מוסתרת. יש מדרגה של קליפות הטמעות לגמרי, רק גמור ללא טוב, שמהן ניתן קיום לענייני עולם הזה אסורים.
מכל מקום שורה בתורה ומצוות, אפילו מי שעבר על גילוי הראיות, שפיכות דמים ועבודה זרה, אם הוא לומד תורה, הקדוש ברוך הוא שורה בתורה ומצוות שלו. דאין עבירה הבא מצווה, כמו שהיא למעלה ממש, דאין מחיצה זו מפסקת כלל לפניו לברך, אז אפילו מחיצה של ברזל שמפרידה בינינו לשם, לא מפרידה בין השם לבינינו. קטע האחרון להיום בגלל הזמן, מחר נמשיך בעזרת השם יתברך, וזהו שמחזיר ראשו לאחוריו, כמו הצבי שבורח, אבל מסתכל אחורה, השם יתברך בורח מפני העבירות כביכול, על מחזיר ראשו שהוא נמצא איתנו בתוך התורה והמצוות. הגם שבורח השם יתברך, הוא מסתלק מצד אבונותיהם, כמו גזל ושפיכות דמים, דכתיב ידיכם דמים עליו. על כן גם בפרסכם כפיכם בתפילה עלים עיניי ואיני שומע. מכל מקום במצוות שעושים שורה, שנמשך רצונו שם בפועל ממעשי המצוות. כשבת ותפילין וציצית קראי גבנה בצדקה וגמילות חסדים שכוללת כל המצוות. תשימו לב, כתוב, מי שרוצח ממש, רצח מישהו, אין תפילתו נשמעת, וגם מי שרוצח את העובר במאימו, אין תפילתו נשמעת. אז אומר לנו פה, אומר לנו פה אדמו"ר אמצעי חידוש, נכון שבזוהר הקדוש כתוב שמי שעשה, מי שעשתה הפעלה מכוונת, לא שנפל מצד עצמו, מי שהפילה את התינוק, אז מי שהפילה את התינוק, אז התפילה שלה לא נשמעת. אז עכשיו הוא פה אומר לנו אדמו"ר אמצעי שהתפילה כן נשמעת. מתי נשמעת? מתי שהיא עושה תורה ומצוות, או מישהו מניח שומר שבת, תפילין וציצית, ועושה את גמילות חסדים שכולל את כל המצוות. שכולל את כל המצוות. אז זה נושא הפכים בנושא אחד. שכן נשמע ולא נשמע בבת אחת. גם לא נשמע התפילה וגם כן נשמע התפילה. בו זמנית. קדוש ברוך הוא נושא הפכים. וזהו השוכן איתם בתוך תומתם. ושניהם אמת, דמסתיר פנים מהם, וכמו העלים עיניי חולה, ועם כל זה שוכן בתוכם בתורה המצוות שלהם, ויש כאן דבר והיפוכו כאחד. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בו זמנית, מעלים את העיניים מהתפילה, וכן שומע, לא שומע את התפילה, וכן שומע את התפילה בו זמנית. בדבר שני, מסתיר פנים, ומאיר פנים בו זמנית. זה רק הקדוש ברוך הוא יכול לעשות. וכנל, ויש כאן דבר והיפוכו כאחד, לפי שהתורה ומצוות הן עצם רצונו וחוכמתו, היות וזה עצם רצונו וחוכמתו, אז זה הארת פנים, על העבירות זה נגד רצונו וחוכמתו, אז זה הסתרת פנים, אז מי ששומע תורה ומצוות, אבל עשה עבירות חמורות, בו זמנית יש הסתרת פנים וגילוי פנים בו זמנית, שגם חושך לא יחשיך, אורם כלל כולה ודי למבין. עד כאן להיום, רק מבחינת הזמן, אני מבחינתי הייתי ממשיך, אבל באמת, אני לא יודע, יש לי כאבי גב עצומים, צריכים לבדוק את זה. בכל מקרה, היות בזה דברים עמוקים ביותר, אם יש למישהו שאלות... מה רוצה זו? מה רוצה את לבה של זו? אם יש למישהו שאלות, בבקשה. טוב, אז יישר כוח לכולכם, שישבתם ושמעתם, האדמו"ר האמצעי, ברוך השם, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא, אמן, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית, תכף ומיד ממש, ואלף יצור את המגפה כי עוד לא לגמרי נאצלה, באומות העולם זה רק גובר, בינתיים אצלנו ברוך השם זה פוחת, אבל זה לא הגיע לאפס, ומי שיכול מחר להגיד תהילים, או לתת צדקה כמה שהוא רוצה לטובת הרב הצדיק, מחר הוא עובר ניתוח, הרב יצחק פייביש בן ברניה מלכה גינצבורג עובר מחר ניתוח, שיהיה לו רפואה שלמה בעזרת השם יתברך, והקדוש ברוך הוא ימלא משאלות לבכם לטובה, בטוב הנראה והנגלה,
אך טוב החסד כל ימי חייכם. כל... הרב, אולי תשלח בקבוצת...